היום נתעסק בסילוקו של צדיק. עדיין כולנו עמומים מהסתלקותו של שר התורה, הגאון רבי חיים קניאבסקי, זכר צדיק קדוש לברכה. והשם יתברך רוצה מאיתנו דבר ראשון לבכות על הצדיק. אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם. אנשי אמונה זה כמו שקראנו בשבת קודש בהפטרה, הפטרת צו. קראנו שם בספר ירמיהו. מה קראנו בשבת? והאמונה, ועבדה האמונה, אומר הפסוק. עבדה האמונה. תרתי משמע. עבדה האמונה בהשם יתברך, עבדה האמונה בצדיקים. עבד. למה? כשצדיק נמצא, הוא מחבר אותך להשם יתברך. כשהצדיק נפטר, מי מחבר אותך עכשיו לקדוש ברוך הוא? לא סתם רבותינו אומרים, אין לך חליפתו, אין לך תמורתו. אין לנו חליפתו. אין לנו תמורתו. הרי בגמרא כתוב בקידושין דף עין ב', גמרא אומרת שם שצדיק זה נפטר, צדיק זה נולד. עד שלא שקע שמשו של זה, זרחה שמשו של זה, שנאמר, וזרח השמש, ובא השמש. ביום שמת רבי עקיבא, מי נולד לעולם? רבי יהודה הנשיא. ביום שמת רבי, מי נולד לעולם? רב אשה. ביום שמת זה, נולד זה. שואל רבי נתן אייבשיץ, אז למה אתה אומר שתלמיד חכם, אין לנו חליפתו ואין לנו כפרתו ואין לנו תמורתו? הרי הנה, יש לך. זה צדיק נפטר, צדיק אחריו, נולד באותו יום, באותו רגע. אומר רבי נתן אייבשיץ, נכון. אבל עד שהוא יגדל, ייקח זמן. עד שהוא יהיה תלמיד חכם, ייקח הרבה שנים. אתה יודע מה זה להיות תלמיד חכם? הגמרא אומרת במסכת שבת, בדף קוף יודנת עמודה א', גם בגמרא במסכת תענית, דף יוד עמוד ב', איזה הוא תלמיד חכם? כל ששואלים אותו בכל מקום ויודע. שואלים אותו, עונה. בלכות שבת, עונה. הנה, אגיד לכם שאלה שהיום נשאלתי. אני בעוונותיי לא זכיתי להיות בגופי, בהלוויה. נשמתי כן, גופי לא. למה? אני שליח. אני שליח ציבור. הייתי מועל בדיוק בשעה של ההלוויה. וזה היה בדרום. בלילה היה לי איסורי מצפון. אמרתי, מה אני אעשה עכשיו? מה, אני עכשיו ילך להלוויה? זה זכות. כל מי שהיה בהשקפתי דרבי. גמרא אומרת במסכת כתובות, דף קופדל את העמודה לפני מחלים לעוונותיו. אבל מצד שני, גם כתוב, התורה לא החל דברו. בן אדם סיכם איתך שאתה תהיה המועל של הבן שלו, אתה יכול להגיד לו כמה שעות לפני, אני שולח לך מועל אחר? זה לא בן אדם לחברו. שאלתי את עצמי, אמרתי, אם הייתי שואל את רבי חיים קניאבסקי, מה הוא היה אומר לי? ללכת לעשות ברית מילה. אז אני הלכתי לעשות ברית היום, לא זכיתי להשתתף בהלוויה. שמעתי את כל ההספדים באותה שעה, חלצתי את נעליי, עשיתי מה שצריך לעשות. והנה, הזדמנה לנו שאלה. ואתה צריך להיות תלמיד חכם, לענות באותו רגע על התשובה ששואלים אותך, אותה שאלה ששואלים, אתה צריך לענות. אם אתה לא יודע, תגיד לא יודע. אתה לא יכול להגיד על דבר שאתה לא יודע, להגיד יודע. והחוכמה בשאלות ובתשובות זה לא להגיד כן ולא. איזה להגיד למה כן ולמה לא. הנה, הייתה לי שאלה היום, הלכה למעשה. מרן בשולחן ערוך ביורה דעה בסימן שינה עם דלת צעיפיות כותב שעל רבו גם מקבלים דיני עונן. אם עכשיו אדם, הרב שלו נפטר, לא עליכם, בר מינה, כתוב בשולחן ערוך שצריך להתאבל 7 ימים. אבלות זה 7 ימים, נכון? אבל היות וזה לא 7 קרובים, אמנם הוא רבו, ורבו מביאו לחיי העולם הבא, כמו שכתוב בגמרא במסכת בבא מציעא בדף למד ג', שאם יש לך אבדה שלך או אבדה אבדת רבו או אבדת אביו, אבדת רבו קודמת לאבדת אביו. למה? אביו הביאו לעולם הזה, אבל רבו מביאו לחיי העולם הבא. כתוב בשולחן ערוך, על רבו שלימדו חוכמה, על רבו שלימדו חוכמה, נוהג דיני אנינות. אז אומנם 7 ימים זה רק בשבעה קרובים, אבל על רבו, בפרט אם זה רבו המובהק, שלימדו חוכמה, נוהג דיני אנינות. צריך לנהוג כמו דין עונן. אלא מה?
לא כמו כל דיני עונן המבוארים בסימן שינמם, אלא כמו דיני עונן לעניינים מסוימים. לאיזה עניינים? לא לעניין שלא מברך, אלא שמברך. אם רוצה לאכול, ויש למה שלושה אנשים או עשרה, מזמן גם. אלא, כתבו פה האחרונים, פירושו של דבר מתאבל כמו עונן, שלא אוכל בשר ולא שותה יין. עד מתי? מחלוק את הפוסקים. האם זה עד קבורה? או עד סוף היום? האם גם בזה אומרים, באדם שהוא עונן על רבו, גם אומרים מקצת היום ככולו, או לא אומרים מקצת היום ככולו? למעשה, אנחנו אומרים, הלכה כאבל ב... הלכה כמקל באבל, ולכן עד קבורה. זאת אומרת, עד קבורה, אדם שהרב שלו נפטר, הוא נוהג כדין עונן. מה זה אומר כדין עונן? לעניין שלא אוכל בשר ולא שותה יין. עתו בליל מוצאי שבת. כולם היו עוננים על גדול ישראל. מה זה גדול ישראל? קודם כל אמרנו רבו. טוב, אדם יגיד, שמה, אני הרב שלי, זה לא רב קניאבסקי. אפילו אחי צריך להתאבל עליו. למה? מופלג בדורו. מופלג בדורו. אדם שהוא מופלג בדורו, כתבו הפוסקים, צריך להתאבל עליו. ומי למדנו את זה? תוספות. איפה יש גמרא בברכות? תוספות אומרים, בברכות בדף למד א' עמוד ב'. אתם זוכרים את הסוגיה שם של אלי הכהן? נכון? אלי הכהן רצה, תודה רבה. אלי הכהן רצה לדעת מה עושים עכשיו עם השחיטה. מה הוא עשה? הוא לקח ואמר שכהן צריך לשחוט את הפרה, את העגל. עמד שמה שמואל הנביא, היה בגיל שנתיים. אמר, מחילה, למה אתם לא שוחטים? הוא לא יודע, אנחנו מחפשים כהן. אמר להם, אבל שחיטה כשרה בזר. למה אתם צריכים כהן? טוב, באו לפני אלי, סיפרו לו את הסיפור הזה. הוא אמר לו, אתה ילד קטן בן שנתיים? איך אתה יודע את ההלכה הזו ששחיטה כשרה בזר ושחיטה לא צריך כהן? אמר לו, כתוב בפסוק. אמר בלעזר, שמואל מורה הלכה לפני רבויה, שנאמר, וישחטו את הפר, והביאו את הנער אל אלי. משום דבר, וישחטו את הפר, הביאו הנער אל אלי. מה, בגלל ששוחטים פר, בגלל זה מביאים את הנער אל אלי? אלא, אמר להם אלי, קראו כהן, ליתם ולשחוט. תגיד, ואתה אלי, גם כהן, לא? למה אתה לא שוחט? לא ניכנס לזה כעת. חזנו שמואל, דאבו מעד רבתר כהן למשחט. ראה אותם שם מחזרים. אמר לו, למה לכו לידו רבתר כהן למשחט? שחיטה כשרה בזר. שחיטה בזר כשרה. הייתו לקמד אלי, הביאו אותו לפני אלי. אמר לה, מן הלכה, מאיפה למדת את זה? אמר לה, מי כתיב ושחט הכהן והקריבו הכהנים? מי כתיב ושחט הכהן? וכי כתוב בפסוק ושחט הכהן? לא כתוב ככה. מה כתוב? והקריבו הכהנים. אז מה זה הקריבו? מי קבלה ואילך מצוות כהונה? מי קבלה ואילך מצוות כהונה? מכאן לשחיטה שקשרה בזר. אמרו לו, תשמע, הבאת לי ראיה ניצחת. אבל, אומנם דיברת טוב, וסוף סוף אתה מורה הלכה בפני רבו. וכל המורה הלכה בפני רבו חייב מיתה. רצה להרוג אותו. רצה להמית אותו. אמר לה, באה חנה לרעלי הכהן ואמרה, כבוד הרב, אל תיגע בו. למה? אל הנער הזה התפללתי. אומרים תוספות, למה מגיע לשמואל מיתה? שמואל הנביא, למה אלי הכהן אומר מורה לך בפני רבו? וכי היה רבו? אלי הכהן היה רבו? מתי פעם ראשונה שהם נפגשים, שמואל ואלי? בפעם הזו. אז אם זה רק הפעם הראשונה, ועדיין לא למד בפניו, אז מלך יכול להיות שהמורה הלכה בפני רבו חייב מיתה, דווקא אם זה רבו ממש. פה הוא לא היה הרב שלו. שאלה חזקה. מה מתרצים תוספות? ואף על פי שלא למד עדיין בפניו, קושיה, מתרצים תוספות מכל מקום, גדול הדור היה, הוא בא ללמוד לפניו. שמעתם את התירוץ של תוספות? שואלים תוספות, למה שמואל חייב מיתה, משום מורה הלכה בפני רבו, הרי אלי הכהן לא היה הרב של שמואל, פעם ראשונה שהם נפגשים, זה הפעם. אז איך יכול להיות שקוראים לו מורה הלכה בפני רבו?
בתרצים תוספות אומרים יסוד הלכתי. רבו של אדם זה לא נמדד רק לפי אם למד אצלו תורה, אלא עצם זה שאלי הוא היה נקרא גדול הדור. אדם שהוא גדול הדור, כולם נקראים תלמידים שלו. אפילו אם בפועל הם לא לומדים בפניו. להסביר את זה, יש כמה פירושים איך להסביר את התוספות. למה אדם שהוא גדול הדור הוא נקרא הרב של כולם אם אני לא למדתי אצלו? רבו, אם הוא רב שלי, למדתי אצלו תורה. אתה יכול להגיד, גם לא למדת אצלו היום, מחר אתה תהיה תלמיד שלו. אתה יכול להגיד, כי הרב שלך, הרבנים שאתה לומד מהם תורה, הם תלמידים שלו. אתה יכול להגיד, גם בלי שני התירוצים האלה, אתה יכול להגיד, עצם זה שהוא גדול הדור, השפעת התורה שלו, הוא כזה קנה מידה, זה שאתה לא הולך ללמוד ממנו, זה לא אומר שהוא לא הרב שלך. הוא הרב של כולם. אתה באת ללמוד אצלו תורה, ינקת תורה. לא. אתה הפסדת, אבל כלפי הלכות של רבו, הוא נקרא רבך, גם אם לא למדת אצלו תורה. תראו מה זה מושג של גדול דור, לומדים פה בתוספות. תוספות אומרים יסוד הלכתי, שגדול הדור, זה גם אם אתה לא למדת אצלו תורה, הוא נקרא כמו הרב שלך. מוסיפים תוספות ואומרים, שאצל שמואל היה עוד דבר. הוא בא ללמוד לפניו. אז מה לימדו אותנו תוספות? שני דברים או דבר אחד. שתי תנאים או תנאי אחד, מחלוקת בין התרומת הדשן בתשובה בסימן לקח, כי לקח טוב נתתי לכם, לבין מארי קולון. מחלוקת של רבותינו הפוסקים בהבנה דברי התוספות. האם תוספות כאן אומרים שני הלכות, שני תנאים או תנאי אחד? התרומת הדשן אומר שתוספות אומרים שתי תנאים, אבל לא ששתי התנאים צריכים להתקיים, אלא מספיק אחד מהם. איך התוספות אומרים? תוספות אומרים, ככה אומר תרומת הדשן, אחד מכל מקום, גדול הדור היה. אז עצם זה שאלי נקרא גדול הדור, ושמואל הורה הלכה בפניו, כבר חייב מיתה. מלבד זה מוסיפים התוספות, אומר תרומת הדשן, הוא בא ללמוד לפניו, וגם אם תמצא לומר שגדול הדור זה לא נקרא רבו סוף סוף, דע לך שאלי הכהן הוא גם נקרא רבו. למה? כי למה שמואל הגיע עכשיו לירושלים? הוא בא לעלות לירושלים לרגל ללמוד תורה, לקבל תורה מפי אלי הכהן. ככה נסביר את תרומת הדשן. תרומת הדשן, אבל מארי קולון לא מסביר ככה. מארי קולון לא מסביר כך. איפה יש כאן חזון עובדיה? יש פה? אבלות. יש פה? אז תראו איזה דבר יפה. למעשה, הפוסקים אומרים שהעיקר ההלכה זה כמו תרומת הדשן. תראו גם בספר חזון עובדיה, באבלות, חלק א', עמוד קוף חף. ותלמיד חכם מופלג בדורו, תלמיד חכם מופלג בדורו, אף על פי שלא למד ממנו כלום, חשוב כרבו, מאיפה למדנו את זה? בלכות פסח, בסימן תו עין בצעיף ה', ואינו צריך לסבא בפניו. וזה שלא כמו שכתב בשו"ת מארי קולון, שורש קוף סמכתת, דתרתי בעינן, שהוא גדול הדור, וגם ללמוד לפניו. לפי התרומת הדשן, מספיק אחד מהם. או שהוא בא ללמוד לפניו, או שהוא גדול הדור. לפי מארי קולון צריך את שניהם. שהוא גם גדול הדור וגם בללמוד לפניו. עכשיו, מה השאלה שהיום מעמדנו בה? היה לך למעשה היום. מרן כותב, על רבו שלימדו חוכמה, נוהג דיני ענינות. אלה שמבריך ומזמן ומתאבל עליו בחליצת סנדל. וכל דיני אבלות יום אחד. עכשיו, היום עלינו לבית הספק, מה הדין לגבי הסעודת מצווה עכשיו? אמרנו מקודם שעונן על רבו לא אוכל בשר ולא שותה יין. אז טוב, הבדלה יעשה על יין אתמול בלילה. למה? זה הבדלה, זה יין של מצווה. טוב. בברית מילה יעשה גם כן על הכוס של יין. למה? כי זה יין של מצווה. האם גם כמו שיין של מצווה מותר לי לעשות בקידוש של ברית, אפילו שרבו, שזה גדול הדור, כמו שאמרנו, מופלג בדורו. ואמרנו שמופלג בדורו, כמו שכותב תרומת הדשן, אפילו אם לא למד לפניו. אפילו אדם שלא קיבל תורה מפי הרב קניאבסקי, מה הוא נקרא בשבילך? הוא נקרא בשבילך גדול הדור.
והגדרה של גדול הדור, זה כתוב בתשובות מהר"א מינץ, סימן צדית, שגדר גדול הדור הוא שרוב העולם מחזיקים אותו לגדול הדור. אם רוב העולם מחזיקים אותו לגדול הדור, זה סימן שהוא גדול הדור. כל שכן שבאמת הוא גדול הדור. לא רק מחזיקים אותו. מחזיקים אותו כי הוא אדם שיש לו פרנם בכל התורה כולה. הוא יכול, יש לו ידיעות נרחבות בכל סוגי תחומי התורה. בין אם אתה שואל אותו בהלכות למעשה שהיום קיימים, בין הלכות למעשה של סדר עבודת המקדש, הכל בכל מכל כל. פעם שאלו את הרב קניאסקי, אמרו לו כבוד הרב, בעזרת שם שיבנה בית המקדש במהרה בימינו אמן, כלשון הגמרא במסכת סוכה מ"א, אמרו לו כבוד הרב, אז אם יש שאלה בהלכות בית המחירה, אנחנו נפתח את ספר דרך חוכמה, וכל הכהנים יראו מה כתוב שם בהלכות בית המחירה ובהלכות כלי המקדש, וככה יהיה לנו הלכות. אמר להם לו, דרך חוכמה יגנז. אמרו לו, למה? הוא מלאה את הארץ דעה, כמיים להם, הוא מלאה ארץ דעה את השם כמיים להם נכסים, אומר, כולם יהיו חכמים, לא יהיה ספקות. אמר, לא יהיה שום ספקות, כולם ידעו, כולם יהיו גאונים, כולם יהיו חכמים, כולם יהיו אדמו"רים, כולם יהיו צדיקים, ועמך כולם צדיקים. השאלה היא, עכשיו שמה החברים לא שאלו אותי את השאלה הזו, אבל זו שאלה שהיא מתבקשת מאליה. אתה עכשיו הולך לברית, פתאום בדרך, תשמע, תגיד, ילי, אני צריך להוכיח אותם עכשיו, להגיד להם, עדיין לא היה קבורה. האם יכולים לאכול או יכולים לאכול? הרב שטיינמן עליו שלום היה אומר, שכשיש לו שאלה, הוא שואל את הרב אלישיב, למה? הוא אומר, תמיד הרב אלישיב ענה לו מיד. ואתם יודעים למה הוא ענה לי? איך הוא ידע? כי כשהוא למד, הוא חשב על כל הסיטואציות שיכולות להיות בהלכה. כשאדם לומד, הוא צריך כל הזמן לחשוב, ואם יהיה כך, ואם יהיה כך, ואם יהיה בצורה כזו, ואם יהיה בצורה כזו, ועד שיבוא לידו מעשה, הוא ידע לפסוק את ההלכה. אתם שומעים את זה שאלה? אני ניסיתי היום לחטט בפוסקים, לא מצאתי מי שידבר על זה. האם אדם שעונן על רבו, יהיה מותר לו לאכול בסעודת מצווה של ברית מילה? לא צמא, לא מצאתי. אז אני ניסיתי לפתוח כמה פתחים, לבוא ולהקל, למה יהיה מותר? שם ההלכה כמו המעריק עולון, לא כמו התרומת הדשן. אף על פי שהעיקר ההלכה כמו התרומת הדשן, אבל שם ההלכה כמו המעריק עולון. דתר דה בעניין שהוא גדול הדור וגם בא ללמוד לפניו. ופה מה היה? האנשים שם שהיו, הם לא באו ללמוד לפניו. אז אומנם הרב הוא גדול הדור, אבל הם לא באו ללמוד לפניו. אולי ההלכה בהבנת התוספות כמו המעריק עולון. ורצינו לצרף לזה גם את דברי הירושלמי, שהירושלמי כותב, בן זכר נולד, נתרפא כל המשפחה כולה. כמו שכתוב בירושלמי במועד קטן פרק ג' בדף י"ח, וכך מרן פוסק להלכה ביורדיה בסימן שין צדי ד', וכותב המעריל שהולכים לפי שעת הברית, אז אם לפי שעת הברית כבר נתרפא המשפחה, אז שמע, הוא היה עונן, האנשים היו עוננים עד שהיו בברית, מרגע שהיו בברית, כבר לא נקראים עוננים. כמו שהפוסקים רוצים לומר לגבי אמירת שלום עליכם, מה שהרב עובדיה כותב בחזון עובדיה חלק ב', שאם נתרפא המשפחה כולה, נפקמינה לעניין שאילת שלום. קיימנן שאין שאילת שלום לאבל על אביו ואמו כל השנה כולה, על שער קרוביו כל חודש. אבל אם נולד בן זכר, והיה ברית, אז נתרפא המשפחה. אם נתרפא המשפחה, אפשר לשאול בשלמו. אז מילא אפשר להגיד כך. הגם שהמשפחה, כלומר, שכל העולם עדיין מתאבל ועונן כלפיהם, כי הם לא נמצאים פה בברית. אבל הברית זה מביא רפואה. אם הברית הוא מביא רפואה, כמו שכתוב שם בשין צדי דלת, שנולד בן זכר נתרפא המשפחה, ונולד אמרנו שהכוונה הולכים בתר הברית ולא בתר לידה, אז אפילו שעכשיו כולם עוננים, אבל אלה שפה נמצאים בשעת הברית, כבר אין להם דין עונן, כי יבוא הברית ומרפא את כל המשתתפים, נתרפא המשפחה. אפשר לדחות את הראיה שאני אומר. מה אפשר לדחות אותה? איך יכול להיות, אם כל תורת עוננים של כולם באים מאיפה? השורש של כולם זה מהמשפחה. אם המשפחה עדיין עוננים, ואלה שנוהגים דיני אבלות עדיין עוננים, אז איך אתה יכול לצאת מדיני עניינות לפני שהם יצאו מדיני עניינות? אבל גם את זה אפשר לדחות. למה? כי סוף סוף הם מוטל עליהם לקבור את המת. עליי לא מוטל לקבור את המת. ועוד, הם עוננים שנמצא לאדם, המת מוטל לאדם. אני לא נמצא באותה עיר, אני הייתי בדרום, הייתי במקום אחר. ואפשר לצרף עוד כמה וכמה צירופים.
אמרנו, זה ארבעה, חמישה צירופים לבוא ולהקל. בפרט, שלמעשה, התארך הברית, קצת, התארך. אז עד שאנחנו סיימנו את הברית, כבר נמסר לכתפים. אם נמסר לכתפים, גם המשפחה כבר לא נקרא עם דיני עונן. ואני חושב שלקושטה דמילטה, גם אם נאמר שהם עדיין עוננים ואנחנו לא, אפשר להגיד כזה דבר. למה? כי אינו דומה הלכות עונן של שבעה קרובים לבין הלכות עונן שאדם מתאבל על רבו. אדם שהוא עונן על אחד משבעה קרוביו, אז רובץ עליו כל החיובים. אם רובץ עליו כל החיובים, אני לא יכול להגיד אצלו כל מיני קולות. אבל פה, היות וכל זה חידוש אחד גדול, בגדול הדור ובמופלג בדורו שצריך להתאבל עליו, וגם ההתאבלות עליו זה יום אחד. אז ממילא, במקום שיש לנו ברית מילה, נולד בן זכר, נתרפא משפחה, ממילא אני יכול גם לסמוך על זה. ככה אפשר להגיד כמה וכמה סברות להקל. בפועל, אני הבנתי מסברה שאפשר לכתחיל להתיר בדבר. אני לעצמי לא אכלתי ולא שתיתי. עד אחרי הלוויה. מי אתמול בלילה? לא אכלתי ולא שתיתי. כלום. וגם עוד דבר שהרבה לא שמים לב. שיכול להיות שאפילו את ההלכה הזו שהוא יודע שלא אוכלים בשר ולא שותים יין. אבל אחרי הלוויה, כל אחד חזר לביתו. אבל לא יודעים מה שכתוב בהמשך השולחן ערוך. הוא מתעבל עליו בחליצת סנדל. וכל דיני אבלות יום אחד. מה הפירוש? באותו רגע שנמסר לכתפים והיה קבורה, צריך להוריד את הנעליים, לחלוץ את המנעלים. לחלוץ את המנעלים ולשבת על הארץ. נו, כמה עשו את זה? הרבה לא יודעים את ההלכה הזו. זה הלכה בשולחן ערוך, שינה עם דלת סעיפיות. קריאה גם חייב. זה מבואר בסימן שינמם. דיני קריאה, בטח. למה בלי שם המלכות? אני לא מבין למה בלי שם המלכות. לא כתוב במשנה על שמועות רעות מברך ברוך דיין האמת. למה בלי שם המלכות? היום הרבה הלכות נוהגים לא לברך. למה? כן לברך. למה לא לברך? מה? אני לא יודע למה לא לברך. בשולחן ערוך כתוב על שמועות רעות מברך. איך שאדם שומע שמועה רעה לא עליכם, מברך דיין האמת. מה ההבדל בין זה לבין... יש לך שמועה רעה יותר מזה? יש, הנה תראה מרן בשינויים סעיף זין. על חכם, על תלמיד חכם ששואלים אותו דבר הלכה בכל מקום ואומרה, קוראים עליו אפילו לאחר קבורה ביום שמועיים ותוך 30 יום וקורא עליו בשעת הספדו. וקוראים עליו עד שמגלים את ליבם. וכבר נהגו תלמידי חכמים בכל מקום לקרוא עזר זה טפח אף על פי שהם שמים ונחם הם למדת חברו. אז הרמה כותב שיש אומרים שאין קוראים על חכם אלא אם כן הוא רבו, שעודים משמעותיו שחידש, דיינו רבו, וכן נהגו להקל במדינות אלו. אז רוצים לבוא ולהקל כמו הרמה לכל מיני דברים, אבל עיקר הדין, תראה מרן מה כותב, על חכם ועל תלמיד חכם, ששואלים אותו דבר הלכה בכל מקום ואומרה. יש לך מקום בהלכה ששאלו את הרב קניאבסקי והוא לא ענה? את רב חיים? אין כזה דבר, בעולם. אתה יודע איזה יצירות מופתיות הוא רק אמר לפני כמה שנים לנכד שלו שיש לו עוד תכנונים לכתוב? הוא אמר שאם הוא יחיה עוד 20 שנה, הוא יוכל להשלים את החיבור שלו על כל הרמב״ם בספר העבודה. וסדר עבודה הוא בהרבה הרבה יותר קשה ומסובך מסדר זרעים, מה שהוא כתב ביד החזקה, בדרך אמונה. דרך חוכמה, המורכבות שיש בו, זה לא עכשיו הלכות שנוהגות בזמן הזה. מאליי בנה. אז ממילא בהרבה יותר קשה לעבוד על כזה דבר, בפרט שזה בהרבה יותר סוגיות והרבה יותר דברים, ולא תמיד כל דברים זה מפורשים, ילמד סתום מן המפורש. הוא מסר, וכל מיני אדני השדה. מה זה אדני השדה? יש לו ספר שהוא רצה לכתוב עליו כל ההלכות ששייכות לאדני השדה. זה שהיא מצד אחד בעל חי, מצד אחד הוא חיה. זה כתוב במסכת כלאיים. פעם קראתי לכם בתפארת ישראל, מחובר, כן, מחובר לארץ. פעם קראתי לכם את התפארת ישראל פה. הבאנו דברי רבנו ארי בעץ חיים. יש לו ספר נקרא קרני הגבים. יש לו ספר נקרא נחל איתן על כל דיני עגלה ערופה. יש לו תכנון היה לכתוב ספר על כל דיני עיר הנידחת.
היה לו תכנון לכתוב ספר על כל דיני בן סורר ומורה. כל מיני דברים חלקים בתורה שאף אחד לא נגע בהם, והוא היה אריה דבעי לאה, כמו שכתוב בגמרא בחולין נ"ט עמוד ב'. אריה דבעי לאה. זה אריה בכל התורה כולה. מה נשאר היום? מה נשאר? יחידים. יחידים. גם הגאון שיבדל לחיים טובים, הגאון רב הרב אביגדור נמן, צהל רב של העיר העתיקה, תדעו לכם, זה אחד מהשרידים של הדור. בכל מקום בתורה גם, שתשאלו אותו, הוא גם יודע להשיב. והוא לא זכה להתפרסם כמו הרב קניאבסקי, כל אחד מה שהקדוש ברוך הוא גוזר עליו. אבל הוא גם, תדעו לכם, שיבדל לחיים הרב אביגדור נמן צהל, תיסעו לירושלים, לעיר העתיקה, לכו תראו אותו, תקבלו ממנו ברכה. זה עמוד התורה. וישנו ספר שנקרא תשובה מאהבה, שנתפס בשנים האחרונות, התכתבויות שהם היו צעירים, כבני 30, 40, הרב קניאבסקי עם הרב נבנצל. מתכתבים בתורה, איזה גאונות! הרב נבנצל גם, תשאל אותו בכל מקום עכשיו, בכלי המקדש, בביאת המקדש וקודשיו, בדיני קורבנות, בדיני מנחות, הכל בעל פה, ישר והפוך. יבוא עכשיו משיח, יכולים לדבר, לטלפל בלימוד בכל הלכות... הכל, בכל ההליכת הלמשיכתה. זה בכל ההלכות שבזמן הזה פשיטה. אבל זה יחידים, כמה יודעים כך. הרב דוב לנדו אולי, גאונים. יחידים שיודעים לשולטים בכל התורה כולה. זה מה שכתוב בה פה, ששואלים אותו דבר הלכה בכל מקום ואומרה. מה זה דבר הלכה? פשטות, בהלכות הנוהגות בזמן הזה, אבל בהרבה יותר, מי שיודע גם לנהוג בכל הדברים, בכל התורה כולה. כמו הרב בן ציון אבא שאול, שהיה יודע להביא ראיות מסדר עבודה לסדר, לסדר זרעים. ללחוד ממסכת מכשירים, מביא לך ראיה מהמשנה, ללחוד נטילת ידיים. זה אדם שלקח את כל התורה כולה והערבב אותה, עושה אותה מיקסר, והערב נא השם אלוהינו את דברי תורת החבפינו. וזה לא יום, ולא יומיים, ולא שנה, ולא שנתיים. זה כך שנה אחרי שנה חיים רצופים של תורה. מה היה הכוח שלו? תורה. זהו, לא שום דבר אחר. התורה, אבל תורה בקדושתה. תורה בקדושתה. לומד תורה בקדושה וטהרה. אז הנה, הבאתי לכם דוגמה, פה מהשולחן ערוך, איך אדם צריך כל הזמן להיות כל מה מונח בכל התורה כולה. אתה יודע, כל הזמן יש לך שאלות חדשים ובקרים רבה אמונותיך. התורה שלנו היא רחבה, רחבה מן ים. ארוכה מארץ ודם, רחבה מן ים. אם אדם לא ילמד היום, מתי ילמד? מתי אדם ילמד? תראו, יש לו ספר שנקרא אורחות יושר. אורחות יושר. זה ספר שהוא ספר מוסר. תראו, זה דק מאוד. מאוד דק. אבל כדאי לכם לקרוא אותו. כדאי לכם ללמוד אותו. אני במחרותי, בסדר מוסר בישיבה, עברתי על זה כמה פעמים. מה משך אותי בספר הזה? אני אוהב ידיעות. כל שורה הוא מביא ידיעה מגמרה אחרת. מגמרה, ממדרש, מספרה, מספרי. כותב לך על נושא, מקיף לך אותו. תראו מה הוא כותב בהקדמה. הוא מביא דברי הגמרה בברכות, דף למד ב' עמוד ב'. ארבעה דברים צריכים חיזוק. ואלו הם, תורה ומעשים טובים, תפילה ודרך ארץ. ופרש רש"י, צריכים חיזוק שיתחזק בהם תמיד ובכל כוחו. כתוב ברש"י שני דברים. אחד, כל הזמן שיתחזק בהם. שתיים, בכל הכוח. גם תמיד וגם בכל הכוח. וכבר עשו כל גדולי ישראל ספרי מוסר לחזק בהם את הרבים. גם אביו, הסטייפלר, גם כתב ספר מוסר שנקרא חיי עולם. אמנם, לפי שבכל דור ודור יש ניסיונות אחרים, יש צורך בכל פעם לכתוב לפי צורך הדור. כלומר, אל תקשה עליי למה אני כותב ספר מוסר. מה, אין לנו ספר מוסר של רבותינו הראשונים? רבנו יונה כתב ספר מוסר, הרמב״ם כתב ספר מוסר, חובות הלבבות כתב ספר מוסר, רבנו בחיי בן פקודה, קדקמח כתב, גדול העולם, כל הראשונים כולם כתבו, רבי אברהם בן הרמב״ם מספרו מספיק לעובדי השם. מה צריך אותי, הוא אומר לך, שאני אכתוב. ולפי שראיתי בדורנו רבים ושואלים לפי הסיבות והניסיונות שיש בדורנו. אומר, כל דור יש לו את הניסיונות שלו. אמרתי ללקט קצת ממאמרי חז"ל לחיזוק האמונה ויראת שמיים ותורה ותפילה ומידות טובות. ואף שאיני ראוי לומר מוסר לאחרים, תראו את באיזה ענבה. וכבר אמרו חז"ל, קשות עצמך ואחר כך קשות אחרים. זה בגמרא בפרק המקבל, בבבא מציעא בדף קוף זין.
גם בגמרא בבבא בתרא בדף ס', גם בגמרא בסנהדרין בדף י"ח ודף י"ט. מכל מקום, כיוון שאין כאן משלי, מה לא חידשתי כלום. רק ליקוט אורות מדברי חז"ל, ולשון חכמים הרפה. ואמרו, במדרש רבה, הכל מסעין למלכת שמיים. ואל תסתכל באומרו, אלא במה שנאמר בו. אל תסתכל מי אומר. תגיד, אתה עדיין, המחבר, הקורא יגיד על המחבר שהוא עדיין לא מתוקן. אז יגיד, לא, אז למה שאני אתחזק ממנו? לא, אל תגיד ככה. אלא תתחזק ממה שנאמר. ויהי רצון שיהיה לתועלת ולזכות הרבים, ומי גוד לזכה לאחרינה, מתוך שאני מזכה לאחרים, ככה אני אזכה גם את עצמי, ויהי רצון שנזכה לתשובה שלמה ולזכות את הציבור ולגאולה קרובה. תראה איזה לשון, איזה ענווה הוא כותב את את ההקדמה לספר. עכשיו, מה אני רוצה להראות לכם פה? יש פה, כמובן, יש פה מלא ערכים. אני רוצה לקרוא, להתחזק במה שהרב היה מושלם, היה מושלם בכל. אבל כידוע שהדבר שהכי הרבה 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 היה דבוק בו, וממנו הוא שאב את כל הכוחות, זה התורה. כמו שרגיל לומר, שיבדל לחיים, הגאון הרב יעקב חיים סופר שליטה, רגיל לומר, כתוב בברייתא, בפרק, בברייתא של רבי פנחס בן יאיר, נכון? אז הוא אומר את כל המעלות שהרמח"ל כתב על זה במסילת ישרים. אבל מה הדבר הראשון? בתלמוד. תלמוד! תלמוד תורה יביא אותך למה? זהירות, לזריזות וכן על זה דרך. אבל אם אתה תתחיל ללמוד תורה, איך תגיע להכל? השורש, המפתח של הכל זה לימוד התורה. אם אדם לא ללמוד תורה, לא יהיה לו שום דבר. אותו דבר ב-48 כלים שהתורה נקנית. מה הדבר הראשון שמובא? מה הקניין הראשון בכל 48 קניינים? זה בתלמוד. אז תראו, יש לו בספר הזה ברוחות יושר שני מאמרים על התורה. בדרך כלל המאמרים פה הם לא כפולים. יש לו פה מאמר על האמת. יש לו מאמר על גמילות חסדים. זה הולך לפי האותיות. יש פה על כף זכות, על הדרת פנים. הוא היה מאוד מאוד חזק עם העניין של הזקן, של הדיקנה, כמו בבא סאלי. מאוד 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 חזק על הזקן. מאוד חזק. יש לי חבר, היום כבר זכה לכתוב אולי קרוב ל-20 ספרים, כבר כמעט הוציא לאור. הגיע כבר לגיל 24, ולא הלך לו בשידוכים. היה יוצא, בחורות היו נהנות ממנו, מהדוסייה, מהכל, אבל היא אומרת לו, תשמע, מוכנה להתחתן איתך, רק תסדר את הזקן. זה לא יכולה, יש לך זקן ארוך, וגם יש אנשים, גודל להם זקן, אתה יודע, נורמלי, יש אנשים קצת, זה יוצא להם בכל מיני מקומות, לא הכי, לא סימטרי. אז איפה? הוא כבר חשב להוריד. אמרתי לו, תלך לשאול את רב חיים. הלך לרב חיים. רב חיים אמר לו, הם לא רוצות שלא ייקחו אותך. יהיה לך אחת יותר טוב מהם. נו. ותאמינו לי איזה אישה הוא קיבל. איזה אישה בלי עין הרע. תפו, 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 תפו. וכן על זה הדרך. בכל דבר הוא היה... הוא מאוד שמר על המנהגים גם, תדעו לכם. כל דבר שהוא היה מנהג ישראל, גם אם זה נראה לנו דבר, אתה יודע, דבר של מה בכך? אין, הוא מסר את הנפש. כמו למשל, אתם יודעים, יש לנו מנהג, נכון, יש לנו את הערבות של ההושענות, ויש לנו את הלולבים. מה עושים איתם? את ההושענות, אנחנו נוהגים לשים אותם בתוך התנור של האפיית מצות. את הלולבים, אנחנו נוהגים לשרוף את זה עם החמץ. וזכינו לכתוב על זה בספר עין שמואל, על הגדה של פסח, לפני כמעט 10 שנים. כתבנו על זה מאמר יפה וארוך. כתבתי את זה לפני, רק התפסתי אותו לפני 10 שנים. וכתבנו שם מאמר מאוד יפה להסביר למה דווקא הושענות באפיית מצות, ואילו הלולבים בתוך הזה. לא משנה עכשיו. והנה, לפני שנים, הרבנית באה לבית. הרבנית הייתה בבית. רב חיים אומר לה, תגידי לי, איפה הלולבים? ואנחנו מדברים תת ניסן. תת ניסן, כלומר, כמעט שבוע לפני שריפת חמץ. איפה הלולבים של השריפת חמץ? אומרת לה, אני לא יודעת. הוא אומר לה, אני לא יודע. פה היה כל השנה, אני שם את זה במקום הזה, אני לא רואה את זה שם. טוב, מחפשת פה. אומרת לו, אל תדאג, תשב, אנחנו נחפש. מחפשת קצת, מחפשת, לא מוצאת. הוא אומר, אני לא יודעת איפה זה.
אמר למה, בית הפקר, אנשים נכנסים, אולי עוזרת בית, לא עושים, לוקחים, זורקים. אמרה, לא נורא, אל תדאג. בקיצור, היא הלכה כבר לנוח, באחד וחצי בלילה, עדיין היה מטייל בכל הבית וזה. פתאום, היא מתעוררת באחד וחצי בלילה, לא רואה את בעלה, היא נלחצה. פתאום, רואה אותו, מסתכלת, מחפש אותו, רואה, אמרה, אולי הוא בעליית הגג. בעליית הגג, כשם הוא היה יושב לומד, והיה לו פעמון. כשהוא היה עושה בפעמון, כמה פעמים, היו מבינים שהוא צריך משהו. אז מביאים לו איזה ספר שהוא צריך, או שהוא רוצה לשתות, או כל מה שהוא צריך, מביאים לו. ככה, זה היה לא טלפונים ולא כלום. עלתה לשם גם לא היה. פתאום רואה אותו למטה, ברחוב. מה? מה אתה עושה? אחת וחצי בלילה, רב חיים. אני מדבר איתכם בשנים האחרונות, תפשין סמכתת אני מדבר איתכם. לא לפני המון שנים. אמר לה, הלכתי לחפש, אולי האושה, אולי הלולבים נמצאים בפח, אולי העוזרת שבאה לנקות זרקה את זה לפח. בסוף גם זה לא היה שם, והוא מצא את זה רק בשלוש וחצי לפנות בוקר, זרקו את זה שם באיזה חור. הוא לא למד, לא כלום, מחפש את הלולבים בשביל לקיים מנהג ישראל. אמרה לו אשתו, מה כל כך? אתה רץ אחרי הלולבים. לא מאבדים מנהג ישראל במחי יד, מסר את נפשו להעמדת מנהגי ישראל. היום יש רוח נושבת. זה לא מתאים לי, זה כן מתאים לי. אני יודע, יש יהודים עיראקים, באור יהודה, ברמת גן, הם הולכים כמו מנהג בגדד שהיה. מה היה מנהג בבגדד? מנהג שלהם היה שכל מישהו אבל, לא עליכם, תוך שנה, אומר את כל הקדישים. עם החזן. אני ראיתי בית הכנסיות כאלה. אומרים את כל הקדישים עם החזן. אז פעם הייתי שם בזה בית הכנסת, אמרו לי, מה אתה אומר? אמרתי להם, אני אומר, הייתי מוסר שם שיעורים. הייתי אומר, אמרתי להם, תמשיכו! למה? שלא היה בן. אז אמרו לי, תשמע, תודה רבה לך. הרב הלל היה פה, גם אמר לנו שנמשיך. למה? המנהג הוא תופס אותך. כמו תגיד עכשיו, ישאל אותך מישהו, תגיד, ליל פסח. אנחנו, עיראקים, לא נהגנו לקחת את הקערה ולשים על הראש ולהגיד בבילו ירצה יצאנו ממצרים. אבל תשמע, המרוקאים כן עושים את זה. ועוד הרבה מהיה. אני אמרתי, תשמע, יום אחד אני נוסע במונית. מישהו כולו עלי קרח, עלי קרח. ערב פסח היה. ערב פסח, כולו קרח. אומר לי, אתה איפה אתה ליל הסדר? מה אנחנו עושים פסח? איזה ליל הסדר? אתה לא מה? הוא אומר, לא יודע, אנחנו אומרים בליל פסח, אני כבר אומר, הסבא היה האבא שלו, והסבא שלו היה אומר, ביבי, לא יצאנו ממצרים, ביבי, לא יצאנו ממצרים. אמרתי לו, מה פירוש ביבי לו? הוא אומר, לא יודע, יש רחוב בילו, יש בילו, בילו. צומת בילו יש. מה הרחוב? הוא באמת לא ידע מה הפירוש. הוא אומר, אבל סבא היה לוקח, אבא היה לוקח, שם לנו את זה על הראש, והיינו שמחים וזה. אמרתי לו, תקשיב, לא בבילו יצאנו ממצרים, בבהילו יצאנו ממצרים, בבהלה יצאנו ממצרים. הוא אומר לי, תשמע, אני 50 שנה עושה את זה, לא ידעתי את הפירוש שלך. אתה בטוח, זה הפירוש? אמרתי לו, כן. ואז הבנתי שבן אדם רחוק מתורה ומצוות, אבל המנהג הזה של בבהילו יצאנו ממצרים, זה מחזיק אותו בכל אל הסדר. אמרתי, אם כך, אני מאמץ את המנהג הזה גם לבית שלי. אצלנו בבית כבר הרבה שנים אנחנו עושים את זה. אפילו שאבותיי לא נהגו בזה. בפרט שהרמב"ם יש לזה מקור. כל דבר שיש בו בראשונים, אני אין לי בעיה לקבץ מנהגים. אנחנו אוהבים קיבוץ גלויות, וקבץ את עמו ישראל. אבל אתה יודע איזה יפה זה? בפרט שיש לזה טעם על פי הסוד. רבי חיים פלאג'י כותב שכל הקערה יש בה כל הספירות, וכשאתה מברכת, כשאתה שם את הקערה על הראש של הבן אדם, כל עשרת הספירות מתברכים בו. אדם מתברך על ידי כל עשר הספירות. כך כותב רבי חיים פלאג'י בחיים לראש. זה מנהג מרוקו, זה מנהג יהודי צפון אפריקה, יהודי אלג'יר, זה הרבה יהודים, באזמיר, בטורקיה, בסלוניקי, ביוון, הרבה ערים נוהגים, זה כל כך נפלא. תראה, הפרסים יש להם גם מנהג יפה, שלא תחשוב. כולם יש להם מנהגים יפים. הפרסים יש להם מנהג, מגיעים לדיינו, נכון? אילו הוציאנו ממצרים ולא קרה לנו את הים, אילו... איך שמגיעים דיינו, מביאים שם בצל ירוק גדול, אברהם, דיינו! בא ראש המשפחה, אברהם בן זוליכה, כן או לא?
המזויפים כבר לוקחים אגבות מצלפים, אבל המקוריים, הביבי, לוקחים. וגם לזה יש טעם. אסור לזלזל במנהגי ישראל, כותב הרשב"א. אפילו מנהג נשים, אומר הרשב"א בתשובה בחלק א'. כל אחד. הבוחרים יש להם מנהגים יפים. הגרוזינים יש להם מנהגים יפים. כל היהדות שלנו, אם אתה לוקח את הכל ויש לכל דבר מנהג ואתה ממשיך אותו, אתה ממשיך את המסורת. אתה ממשיך את המסורת. אומרים, יש יהודים, אחינו, הטועים, מסכנים, רחוקים. אבל אחד מי יודע, כולם שרים. אם זה בשפה הקורדית, או בשפה הבוחרית, או בשפה הלדינות, הלדינו, או בשפה הערבית, או בשפה החלבית, הכל, כולם, זה כל כך נפלא. זה מחזק, זה משאיר, זה ממשיך אותך. זה שמירת מנהגי ישראל. אתה מסופר כבר דיבר בזה, שאסור לנו לשנות מנהגי ישראל. אז עכשיו הוא כתב פה, תמיד לפי סדר האותיות. והדבר שהוא, לעניות דעתי, שהוא היה כל החיות שלו, ומזה הוא שאב את כל כוח התורה, ומי שישים לב מה הוא כתב, זה היה על התורה ועל התפילה. אז גם הוא כתב בערך ביטול תורה, אז תשימו לב פה בספר דרכות יושר, שהוא השתדל לא לקפול באמרים. אבל פה הוא כתב, אמר, אני אנסה. מי שלא יתחזק במערכת ביטול תורה, יתחזק בעוד תו, בעוד תורה. אז בשניהם הוא כתב על לימוד תורה. אז בואו תראו מה הוא כתב. עוון ביטול תורה הוא עוון חמור מאוד. ואמרו בספרי, וזה היום סיפר הבן שלו, וזה פשוט, גם אם הוא לא היה מספר, אנחנו יודעים את זה, כי ראינו את זה בעיניים, וגם אם לא היינו רואים, היינו שומעים, ואנחנו מבינים ככה, גם אם לא היינו שומעים ולא רואים, אנחנו מבינים שאדם שיכול לצמוח, להיות כל כולו, עונה בכל התורה כולה, משיב בכל התורה כולה, זה אי אפשר שהוא ישיח דעת מהתורה. כי מדרש כותב בשיר השירים, שהתורה זה כמו שמן. שמן. אתה שם טיפה, כנגד כל טיפה של חיצוניות שיש בנו, מפסידים טיפה של תורה. כנגד כל טיפה של תורה שנכנס באדם, יוצא ממנו טיפה של הגשמיות. היו באים אליו אנשים, אומרים לו, כבוד הרב, חיתנו ילדי, יש מלא חובות. יש חובות על המשכנתה, יש חובות מפה. מה נעשה? מה אתה מציע? אמר להם, אם תתפסו חובות ותחייבו את עצמכם ללמוד תורה, תקבלו עליכם חובות של תורה, זה יוציא אתכם מהחובות של העולם הזה. וזה נכון. הנה, יש לזה מקור. הוא לא ענה דבר בלי מקור מהתורה. בכל דבר, בכל עניין, מוליד מאיפה? את כל החוכמה שלו, ואת כל התורה שלו, מכאן, מתוך ספר התורה הקדושה, מתוך לימוד הגמרא. משם הוא פעל ישועות. אדם יש לו כבר ראש, אומר לו, תלמד ראשית הגז. למה? ראש, ראש, ראש. זה. אדם יש לו ככה, כבר רגליים, יש לו כבר ראי, יעשה כך. הכל דרך התורה. כי כשאדם לומד את התורה, רפאות תהי לשורך ושיקוי לעצמותיך. מה שהגמרא אומרת במסכת ירובין דף נ"ד עמוד א', ולכל בשרו מרפא, החש בראשו לעסוק בתורה, זה כפשוטו. איך אומרים? אפילו לא היה לנו זמן להתפלל עליו שיהיה בריא. ההסתלקות שלו הייתה ביום הכי גבוה בשנה, כותב המורדכי בשני מקומות, גם במסכת מגילה וגם במסכת בבא מציעא, שכל יום הפורים כיום מתן תורה, כיום שניתנה בו תורה. הסתלקות שלו ביום שניתנה בו תורה לעם ישראל מהאהבה. זה היה יום ההסתלקות שלו. בפניה דמה לשבתא, בערב שבת קודש, בזמן של העידן חדוותא, בזמן שכל עם ישראל יושבים ושרים ומשוררים ומקיים את המצוות וזמחים, בפרט בני המוקפים. אתה יודע מה זה, איזה דבר זה? איזה שעת רצון לאדם שהנשמה שלו מתקטרת ומתקשרת בחד הכתירה בהשם יתברך. אתה יודע איזה שמחה גדולה הולכת שם למעלה? פה בארץ ביקו היום מאות אלפים. בכל העולם אולי מיליונים, מי יודע כמה. מאות אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים, בוכים ומבקים. אבל אני אומר לכם, רובנו לא יודעים בכלל את גודל האבדה. אנחנו כל כך קטנים, אנחנו כל כך פשוטים. אני זוכר כשהרב כדורי נפטר, אז מעלה ראשון לציון, הרב מודחי אליהו, זכר צדיק לברכה, כשעמד להספיד, הוא אמר, הוא אומר, איך אפשר להספיד את החכם הזה בכלל? הרי הוא ראה שלוש דורות. צריך שמישהו מהדור שלו יבוא וישפיד אותו. וזה כל כך אמת. איך אנחנו בכלל יכולים להספיד את הגאון הנורא הזה?
אנחנו כל כך קטנים, אנחנו כל כך קרוצים מחומר, אנחנו כל כך שקועים בחומר, כל כך אכפת לנו מהאוכל, שלנו אוכל טוב, שהשתייה תהיה שתייה טובה וטעימה. הכל אכפת לנו מהדירה שלנו, מהמיטה שלנו. אני זוכר, כשבאתי לנחם את, את מורנו ורבנו הרב דב קוק, על אמא שלו שנפטרה, אז אמרתי, עשיתי סיבוב. נכנסתי שם לחדר של איפה שהם היו, ראיתי, המזרון שם, מזרון, אתה יודע, בן אדם ישן על מזרון 50 שנה. על אותו מזרון, מזרון של הסוכנות, הם היו ישנים. אבל עכשיו הגודל של המזרון זה לא הגודל של, של הבן אדם. זה כמו אני, אני יותר גבוה, אשתי יותר נמוכה. אבל כשבחרנו, כשהיא בחרה, אני לא בחרתי, מעולם לא הלכתי לכל המקומות האלה, כשהיא בחרה מזרונים, נותן לה יד חופשית, כשהיא בחרה את המזרונים, היא הביאה מזרון, אני עד היום, אני צריך טיפה להתקפל קצת, מה אני יכול לעשות? כן, אז לפעמים הרגליים יוצאות החוצה, אז אני אומר, זה סימן שאני לא צריך לישון הרבה, אני צריך לקום, מה אני יכול לעשות? אתה יודע, אז הם שמה, היה להם כזה דבר, עכשיו היה להם מקום שם, עד, בין המזרון, לבין סיום המיטה יש שם, נגיד, זה 20 סנטימטר, פשוט הם לקחו סמיכה, גלגלו סמיכה ושמו את זה שם. אני מעלי מקום הייתי עושה, אני גם את זה אין לי עדיין. אבל ברוך השם, השתבר שמו, אתה יודע מה זה? כן, והם חיו ככה. והיה ככה הם חיו. למה? כי הם ידעו שהעולם הזה עולם הרי. היי, על מדמיה כבילולה. אולם חתונות, אנשים משקיעים, 180 שקל מנה, 250 שקל מנה, 200, לא יודע כמה, 300 שקל, 320, אין לי מושג כמה, אנשים ברוך השם, ופרחים, ובלגנים. ורק חופה היום מתחילים אותה בתשע, תשע וחצי, כבר 11, 12, כבר כל האנשים הלכו, לא כלום, לא נשאר, השקעת כל כך המון, 200 אלף שקל, השקעת על כמה, על שעתיים, שלוש, על ארבע שעות, הכל הולך. הגמרא אומרת, ברובין ונדלת. היי, אלמה כבי, אילול אדם, יא העולם הזה דומה לאולם חתונות. חטוף ואכול, חטוף ושתה, חטוף ואכול, כך, כך, חטוף. אז הרבי נחל אומר, זה אני לא מבין. אם הם יודעים, הרשעים יודעים שהעולם הזה הוא עולם הרעי, אז למה הם נמצאים כל היום בחינגאות? אומר הרבי נחל, כי הם לא מאמינים ביום שאחרי. שהם ימותו הם יודעים, אבל הם לא יודעים מה קורה יום רגע אחרי המיטה. מי שקורא קצת, תפתחו את הזוהר הקדוש. בויקל קוף צדיתת, אני מציע לכם, אני אומר לכם את המקורות לא סתם, תקראו בזוהר ויקל קוף צדיתת, תקראו מה קורה לבן אדם אחרי המוות, וואה השם ישמו, מה זה שבעה דינים שיש על האדם, תראו בזוהר הקדוש פרשת נשוא, דף קוף חבר, תראו בזוהר פרשת ויהי, דף רש יוטט, תראו בזוהר בחלק ג' דף רש כף ב', אם צדיק יוצא מן העולם, הזוהר הקדוש כותב 30 יום לפני, מכריזים שם בבית דין של מעלה כבר, בואו, עושים לו קבלת פנים. פה, שבן אדם נפטר בעולם, ואתה מתחילים לבכות אותו, בוכים, בשעת הפטירה, מרגע הפטירה, לפני כן מתפללים קצת עם ידעים. שמה, 30 יום לפני, הולך שם ששון ושמחה. ואומרים, בת קול יוצאת ומכרזת ואומרת, בוא נלך לקבל את נשמתו של הצדיק. זה נקרא, ניצחו הראלים את המצוקים, ונשבע ארון הקודש. כפשוטו נשבע ארון הקודש. נשבע. הלך. הצדיק הלך, למה? פני הרעה נסף הצדיק, תראו מה היה לנו כמו הלילה, הלילה ליל י' ח' אדר שני, מה היה לנו חוץ מעכשיו, לפני 11 חודשים, אתם זוכרים? ליל י' ח' באייר כמו עכשיו היה לפני 11 חודשים. 45 הרוגים נהרגו, ביניהם בעלה של בדודה שלי. הלילה יש הזכרה, אני לא הלכתי, אני באתי פה. אנחנו ביזדים עכשיו פה. אנחנו עושים את זה גם לנו נשמתו. שמעון מתנון, זיכרונו לברכה. אני ראיתי אותו, אולי 2-3 דקות לפני שהוא עלה שם להר. אה, שמח, עליזה, עשינו שלום, הכל בסדר. הנה פתאום הארץ, הלך. תגיד, מאסון מירון, כמה אסונות לא עליכם היו? פו, יכלה הזמן, ומה לא יכלו. אומרת הגמרא בבבא קמא בדף סמך ומפני הרעה נאסף הצדיק. כשהרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה לפני שהוא נפטר, הוא הסכים לגלות דברים. אז הוא גילה. לא כל צדיק מגלה. הוא היה לו, זה תלוי בשורש הנשמות. בהרבה דברים זה תלוי. הוא גילה. ומה הוא אמר?
הוא אמר לאשתו, הוא אומר לה, שהוא מבקש ממנה שהיא תמחה לו כי הוא רוצה למות. למה? הוא אומר לה, אני רואה גזרה. או שואה, חס ושלום, מיליון בני אדם מתים. עכשיו הוא כבר היה בריא, אני זוכר, הוא חזק כבר לבריאותו. אמר, או מיליון אנשים, חס ושלום, מתים, בעם ישראל, או שהוא הולך כפרה על הדור. ואמר, לא עדיף שאחד ילך כפרה על הדור? הוא אומר, הוא מוכן ללכת קורבן ציבור. ככה הוא אמר לאשתו, שהוא מוכן ללכת קורבן ציבור. לא עבר יומיים, הלך. מישהו יודע איזה קורבן ציבור זה הרב חיים קניאבסקי? תכונו לברכה. איזה קורבן? איזה קורבן? הרי אנחנו יודעים, מי שלא יודע, או שישחק אותה לא יודע, או שבאמת כדאי לו שכן ידע. כמה איומים מנסים לסכל פה מעם ישראל, אתם יודעים כמה? 24 שעות ביממה. פעם ב, אתה שומע, איזה פצצה, איראן, איזה מוצב בעיראק היה, פתאום שומעים אותך על איזה מוצב בסוריה. זה כלום מה שאנחנו שומעים, זה כלום. מי אמר לי? אף אחד, אנחנו מבינים שזה ככה. אנחנו כבשה בין 70 זאבים. אתה יודע, כל כך רוצים לבדנו, כל כך רוצים להשמיד אותנו, אורניום, שמה אורניום. אתם רואים הספינה שאנחנו נמצאים בה, אנחנו נמצאים קודם כל, תדעו לכם, במקום הכי שמור. ארץ ישראל זה המקום הכי שמור. כתוב בפסוק בספר ישעיהו, והיה הכל הנשאר בציון, והנותר בירושלים, קדוש יאמר לו, כל הכתוב לחיים בירושלים. מי שנמצא בארץ ישראל, הוא אמר, נמצא קודם כל במקום הכי שמור. ואגב, רב חיים קניבסקי, הרב השלום, תמיד היה מזרז את האנשים לבוא לארץ ישראל. אתם יודעים, כמה עשירי תבל, שבשנים האחרונות רק זכה להם, שבאו אליו. אבל לפני כן, אשתו התמודדה עם ירקות, עם ירקות, במשך עשרות שנים, עשרות שנים. איך אמר רב משולם מגרא? שיום אחד בא אליו תלמיד חכם, בא אליו איזה עשיר, נדיב גדול, אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לתרום לך. אמר לו, חביבי, איחרת את המועד. אמר לו, למה? אומר, היום שאני גדול הדור, אז נזכרת לבוא לתת לי? אומר, לפני 30 שנה, כשהייתי אברך צעיר, גם אז הייתי תלמיד חכם. אמנם לא כמו היום. תלמידי חכמים, כמה שמזכירים דעתם, מתווספת עליהם, כמו שכתוב בשבת קופלון ב'. אומר, אבל אז למה לא עזרת לי? לא חוכמה לתת לבן אדם כשהוא כבר נהיה רשקה בהג. אז מה באתי לספר? שהיו באים עליהם עשירים, כל מיני ישיבות, ראשי ישיבות, מביאים עשירים שיברך אותם, כבוד הרב, הוא מחזיק תורה. מה היה הרב אומר להם? אתה לומד? אתה כן לומד? אם לא, לא שווה כלום. זה אמת. זה מזכיר לי את הסיפור עם הרב יהודה צדקה כשהיה בצרפת. כשהרב יהודה צדקה היה בצרפת, הוא הלך להטרים. וכשהוא נכנס שם למשרד של איזה מישהו בצרפת, בפריז, מרסיי, הגיע לשם, היה שם תמונה, חוץ מכבודכם וכבוד המקום, תמונה של ציור שמן של השמן החם. של לא דברים שהשם אוהב. ורבנים היו נכנסים שם, ואנשים היו נכנסים, אבל מי יכול לפצוע את הפה? איך שהוא נכנס, הרב יהודה צדקה למשרד, אמר לו, תגידי, מה זה? אמר לו, כבוד הרב, מה אכפת לך? מה זה מה אכפת לי? ישר לקח את זה, טאק, שבר! הרב יהודה צדקה. וזהו, ההוא שהיה איתו לידה, אמר, איך הרב עשה כזה דבר? טוב, ההוא העשיר הזה היה באלם. הרב יהודה צדקה תפס את הרגליים, הלך. הלך לבית המדרש. לא עובר שעה, אותו עשיר מגיע. עכשיו, הוא אומר לרב יהודה צדקה, זה שהיה איתו המלווה, כבוד הרב, מה עשית? עכשיו הפסדנו, בשביל מה באנו לפה? אמרו לו, הפסדנו? הרווחנו. הרווחנו. להציל בן אדם מחטאים. איך כל מי שיכנס שם, יחטב העיניים שלו, יהיה לו הרהורים, יהיה לו דברים לא טובים. לא עובר כשעה, הוא מחפש את הרב, מגיע לבית המדרש. אמר, מחילה, כבוד הרב, אני יותר לא אשים כאלה תמונות. אבל כל הרבנים שהיו באים לפה עד היום, אף אחד לא אמר לי כלום, כל אחד היה מקבל, $10,000. כבוד הרב, אתה כמה צריך? אמר לו, אני צריך 100,000 לישיבה. אמר לו, קח $200,000. מי אמת לא מפסידים. מי אמת רק מרוויחים. קושטה כאה. האמת לעולם עומדת. אמת מרץ עצמה. זה אדם שאכפת לו כבוד השם.
גם זה, יש דרך איך לעשות וכל דבר. אבל זה אדם שבא לו מקנימיות, מקנאת השם צבאות אמיתית. מה זכה אליהו הנביא? הוא קינה להשם. מה הוא זכה? הלך חי לגן עדן. כי הוא עשה את זה בלי נגיעות, בלי אינטרסים. מישהו שאל אותי בפורים, למה אומרים וגם למה יש ויכוח, האם להגיד חרבונה זכור לטוב או לא? יש ויכוח. אומרים, מה הוויכוח? וגם חרבונה זכור לטוב. אם חרבונה אמר לאחד, אם הוא דיבר טוב, והוא אמר שתלוי, תלוי את המן, והנה העץ שהכין למרדכי, כמו שכתוב במגילת אסתר בפרק שביעי, אז הוא זכור לטוב מההתחלה, למה? וגם חרבונה. אז אני אמרתי, יש בזה כל מיני תירוצים. אני אמרתי תירוצים שלא אמרתי לו. חרבונה, היה לו עניין עם המן. היה לו נגיעות אישיות. ובאמת, לא שהוא מאהבת מרדכי, אלא מסינת המן. הוא לא רוצה שמישהו יסתרר עליו. וגם חרבונה זכור לטוב. לכן היה ניקוח, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יעשה דבר לשם שמיים. איך אנחנו רואים כל יום? הרחמה אנו יתעה תורתו ועמתו בליבנו ותהיה יראתו על פנינו לבלתי נחתה ויהיו כל מעשינו לשם שמיים. אני זוכר בהזכרה בשבעה או בשלושים של הרב כדורי, או בשבעה או בשלושים זה היה, אז הרב שלום כהן אמר, אנחנו אומרים את זה כל יום בברכת המזון, אנחנו לא שמים לב מה אנחנו אומרים. וכל מעשינו לשם שמיים, אתה מברך כל יום ברכת המזון עם מי שאוכל פת. אני בעוונותיי לא זוכה לאכול כל יום פת, אבל מי שזוכה לאכול כל יום פת ישים לב, וכל מעשינו לשם שמיים, תראה כמה פעמים אתה מברך את זה ואומר את זה, אתה שם לב בכל מה שאתה אומר? וכל מעשינו לשם שמיים, הלוואי במעשה, אחת שלנו יהיה לשם שמיים. לשם השם. סיבור מה הוא כותב. אבון ביטול תורה הוא אבון חמור מאוד. ואמרו בספרי, כשם ששכר תלמוד תורה גדול מכל המצוות, כך עונש המבטל גדול מכל העבירות. תראה במה הוא מתחיל, באבון ביטול תורה. ואמרו בירושלמי פרק כמה נחגיגה על החזיין וויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה גילוי הרעות שבירות דמים ולא ויתר על ביטול תורה. ואמרו בסנהדרין נפצדיתא עמוד א', ראיתם כבר כמה מקורות תוך ארבע שורות, אני רק בשורה הרביעית, ראיתם כבר כמה מקורות, ספרי ירושלמי, עכשיו סנהדרין נפצדיתא, כי דבר השם בזה זה שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק, שורה חמישית עוד מקור. לכן אני כבתור בחור הייתי אוהב ללמוד בזה, גם מתחזק וגם יש פה מלא ידיעות. ואמרו בחגיגה דפי עמוד ב', על שלושה הקדוש ברוך הוא ברוך עליהם בכל יום, ואחד מהם על מי שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק. והמירו חז"ל בעונשו הרבי רחמנא ליצלן. ואמרו, עוד מקום, שבת דף למד ב' עמוד ב', בעוון ביטול תורה בנים מתים חס ושלום. עוד שם, דף למד ג' עמוד א', הנה עוד מקום, בעוון ביטול תורה ביזה רבה ודבר ובצורת בה, ובני האדם אוכלים ואינם שבעים ואוכלים לחמם במשקל. ואמרו עוד, אסקר הבא בעוון ביטול תורה. ואמרו עוד, בברכות דפי עמוד א', כל שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק, הקדוש ברוך הוא מביא עליו איסורים מכוערים ואוכרים אותו, שנאמר חשיתי מתום כבין העיקר. אז כי הוא מחכה לאוכל של אשתו, מה הוא עושה? לפעמים כמה זמן אתה מחכה עד שיבוא לך את הצלחת? דקה, שתיים, כבר מביאים לך. הוא פותח הספר לומד בזמן הזה. כל רגע אצלו מנוצל לתורה. הוא צריך לעשות הליכה? אז בדרך הוא לומד תורה. בכל מקום הוא לומד תורה. הוא הלך עם התורה, הוא חי עם התורה, הוא נשם את התורה. זה שתגיד עכשיו כל מיני דברים שהוא היה תלוש מהעולם הזה, זה נכון. לא כי הוא היה טיפש. לא כי היה צריך איזו הבנה גדולה. הוא פשוט לא רצה להכניס לעצמו דבר שבמקום זה הוא יכול להכניס לתוך הגוף שלו, לתוך הנשמה שלו תורה. הוא קידש את כל החומר שלו, כל החומריות שלו הוא קידש אותה. הוא מאוד היה מקפיד על מקווה, על טהרה, על עוד, על שמירת עיניים. אשתו סיפרה שכשהוא בא לשבת לפני החתונה, אז נוהגים שהחתן בא לכלה, והכלה בא לחתן. אז שהוא בא לבית של הרב אלישיב, ומטבע הדברים, איך שאתה נכנס, צריך להגיד שבת שלום. אז היא הייתה וכמה אחיות שלה. אז הוא שאל, מי זאת הכלה? תבין עד איזה... כבר נפגש איתה כמה פעמים והוא לא ידע מי. למה? כי כל כולו היה דרוף תקה דאורייתא, כלשון הגמרא בסנהדרין נפצדיתא. כל הגוף שלו היה גוף של תורה. הוא זיכך את עצמו. אתה יודע מה זה שמסופר על הגאון הרבי יוסף זכריה שטרן עליו השלום, הגאון משאוואל, בעל שו"ת זכר יוסף, גם היה גאון הגאונים. מסופר שכשהוא נפטר, אז אמרו עליו בהלוויה, עכשיו קוברים את הבבלי ואת הירושלמי, את התוספתא, את המדרש רבה, את המדרש תנחומה, את המדרש תצ'ה, את הספרה, את הספרי, את
אתה מכיל את ה... כך. זה מה שהיה היום. היום עם ישראל כולו התפלש באפר. מה זה אבל יחיד עשי לך? זה תורה תורה חיגריסק. התורה יושבת ומתאבדת. למעלה בשמיים מחכים שיבוא להם מישהו כזה. חיכו לכזה אדם, לכזה מלאך. מה נראה לכם שהיה לו קל? בגלל שהוא אחיין של החזון איש? בגלל שאבא שלו זה היה הסטייפלר? הרב שח היה גדול ישראל, הבן שלו לא יצא כמו. וכי יש ערובה למישהו? תורה לא עוברת בירושה. תראו בנדרים פי א' עמוד א'. תורה לא עוברת בירושה. התורה הזה צריך מסירות נפש. איך אמר הרב סלמן מוצף יום אחד שהבן שלו היום לימים נהיה חכם גדול, הרב בן ציון. אבל כשהוא היה ילד, עושה בלגן, משחק, עושה דברים. אז הוא אמר לי, אמא שלו אמרה לו, בן ציון, תתנהג יפה, תלמד טוב. לא. אבא שלי תלמיד חכם, גם אני אהיה תלמיד חכם, גם אם אני לא אלמד. כשהגיע הרב סלמן מוצפי והיא סיפרה לו, אז הוא תפס לו את האוזן ואמר לו, בן ציון, בן ציון, אם אתה לא תלמד, אתה תהיה עם הארץ. לא כי אבא תלמיד חכם, אתה תהיה תלמיד חכם. היזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה, אומרת הגמרא בנדרים פ"א. אבל היום אנשים קוראים להם מושגים. מה זה מושגים בגדלות התורה? מה זה מושגים באהבת התורה? מה זה מושגים בשקידת התורה? מה זה מושגים בכיסופים לתורה? להיות מטורף על התורה. אתם יודעים מה זה נקרא? להיות מטורף על התורה, מה שהאור החיים הקדוש אומר, זה בדיוק מה שהיה איתו. מה שהאור החיים הקדוש אומר. בפרשת כי תבוא. היו משתגעים, אם היו בני אדם מרגישים מתיקות וערבות התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה. להבדיל אלף אלפי הבדלות, בשביל לסבר לכם את האוזן, שתבינו את זה יותר טוב. אם עכשיו אדם נמצא, בחור, והוא עכשיו נדלק על איזה מישהי, למה היא יפה, חבל על הזמן. הוא חושב עליה ביום ובלילה, בלילה וביום, 24 שעות. אה, נכון? איפה כל מקום שיש לו איזה אופציה לבוא ולפגוש אותה, אז הוא... אולי עכשיו היא תתרצה בפניו, אולי עכשיו היא תרצה אותו. למה הוא משתגע ומתלהט אחריה? זה הפתאום, התורה זה ככה, התורה נמשלה לאישה. זה גמרא מפורשת ביבמות, זה מחגימה. התורה נמשלה לאישה. איך אדם משתגע ומתלהט אחריה? לא, האישה נקנית בשלושה דרכים, בכסף, בשטר ובביה, זה התורה. התורה, אדם קונה אותה דבר ראשון בכסף. קונה לך חבר, בכסף. אתה צריך לשלם למישהו, תשלם. בכסף. בכסף, בכיסופים לתורה. להשתוקק לתורה, להתחבר לתורה. כל היום אתה מתחבר, מתי יגיע השיעור, מתי אני אלך לבית המדרש, מתי אני אזכה כבר להתחבר לעומק של התורה, להשתגע, זה בכסף, בשטר, להיות שוטר, אדם צריך לשטור על עצמו, להיות שוטר על הזמנים. בשטר כותב את כל החידושים שיש לו על השטר. הוא בביאה, מה זה ביאה? זה התייחדות. שהוא יודע שזה התורה. איך היא הייתה אומרת אשתו הרבנית עליה שלום בת שבע אסתר? הייתה אומרת, אני יודעת שאני התחתנתי עם התורה. אני התחתנתי עם התורה. הוא היה מחזיר לה. הוא היה מחזיר לה אהבה ומחזיר לה שמחה. וכשאדם הוא קרוב לתורה והוא מחובר לתורה, הוא בכמה רגעים ישמח את אשתו, מה שבעל אחר יצטרך להיות כל כך הרבה שעות לפעס ולשמח את אשתו, ואז עוד אשתו תגיד, לא מספיק לי, אני צריך עוד. כי זה כוח של סגולת התורה, שאדם לומד את התורה, תורה, מה, היא לא אישה? טוב למת אבטן דום ולמת אברמלו? טוב לאישה קו בטפלות מתשעה קבין של... מה אומרת? בקידושין נונטט. מה, איפה כל זה נעלם? אין אישה לה ליופי? תראו בגמרא בכתובות נונטט עמוד בית. אישה יש לה טבע. אבל כמו שלמדנו בירושלמי בתחילת כתובות, שכוח חכמי ישראל לשנות את הטבע. ראינו בירושלמי לגבי בתולה. נכון? בת שלוש. כלומר, כוח חכמי ישראל לשנות את הטבע. אדם, אישה שהיא נשואה לתלמיד חכם, בכוח התורה של התלמיד חכם לשנות את הטבע של אשתו. שבמקום להתרצות אליו, הרבה פעמים מתרצה אליו בדקות, ברגעים. זה הכוח של התורה הקדושה. ואחר כך הוא ממשיך לדבר על המון דברים בטלים. ואז הוא אומר... ויש להעיר, הוא מביא בסוף,
ויש להעיר שאיסור דברים בטלים, אין הכוונה לאסור לדבר אפילו תיבה אחת, מה שאינו דבר תורה. עכשיו אנשים ישתגעו, יגידו, אה, זהו, פתול תורה, אז אני לא יכול לדבר, כל היום. שזה אינו אלא לבעלי מדרגה גדולה. כמו שאמרו על הגר"א שבשעת פטירתו, אמר, כמה רגעים ביטלתי מן התורה. אתם יודעים ששאלו אותו פעם לגבי רחיצה בסבון, האם מותר להשתמש בזה בשבת, יש בזה ממרח. אז אמר להם, אני בכלל לא מבין, למה בכלל צריך להתרחץ בסבון? אז אמרו לו, כבוד הרב, מה? אדם אומר להיות נקי, מה? קצת שולדרס, קצת זה... ליפה, נקות, להוציא את כל הנקבויות. הרמב"ם אומר שזה בריא, להזיע. אמר להם, להתרחץ במים זה לא מספיק. הם חשבו, אולי שהרב לא עונה להם רציני. הלכו להשתות. כשאת מכינה לו את כלי רחצה שהוא הולך למקווה ביום שישי לטבול, אין בפנים סבון? לא. הוא אמר שלא צריך להסתבד, מספיק רק להתרחץ במים, לטבול וזהו, ואדם נקי. נו, מישהו היה ליד רב חיים והריח פעם איזה ריח לא נעים, חוץ מכבודכם? גן העדן יצא ממנו. גן עדן, גן עדן, גן עדן, למה? ריח של תורה, ריח של קדושה, כמו רבי יהושע שרבני שאמר, אני לא מבין למה אנשים מסתבנים. אז אמר לו השמה שלו, כבוד הרב, מה, אנשים מסתבנים להוציא את הריח? אמר לו, תריח את היד שלי. אמר לו, לא יודע, כבוד הרב, יש לך ריח גן עדן ביד שלך. אמר לו, מה אתה רוצה? הוא אומר, כל הריח הרע בא לאדם מעבירות, ואני מצאתי, יש ירושלמי מפורש, זה כתוב ירושלמי. ירושלמי אומר, שלגבי צועה של קטן, נכון? מתי מרחיקים ממנה? אז הירושלמי אומר, מאז שקטן מפסיק להניק, לינוק, אז הוא מתחיל לאכול דגן, הוא כבר מתחיל לדבר אבא ואמא, כבר נכנס בו יצר הרע. אומר הירושלמי, בגלל שנכנס לקטן יצר הרע, מאותו רגע, יש לו ריח רע ביציאות שלו. ירושלמי, ברכות. הירושלמי אומר שכשרבי זרע אמר דברי הספד, שרע בדיבורי. כך כתוב בירושלמי בברכות, גם בפרק שלישי וגם בירושלמי בן נזיר זה כתוב, פעמיים. מה זה שרע בדיבורי? יש מחלוקת במפרשים, אחד המפרשים שם מסביר, שרע בדיבורי התעלף. העירו אותו בזרע. מה קרה? למה התעלפת? ולא כתוב שהוא הספיד שם אדם גדול. אומרת הגמרא, אומר הירושלמי, אמר להם רב זרע, משום והי תן ליבו. והי תן ליבו. כשנפטר החזון איש, אז רב חיים היה כבר אברך, וכבר הוא קיבל על עצמו הרי ללמוד כל יום, 8 דף גמרא, בבלי, ו5 דף ירושלמי, בקיצור, את כל הסדרים של התורה שצריך. אז הוא היה כולו שבור ורצוץ, ועייף ומותש, גדול ישראל, אמר, אם אני היום לא אקפה את עצמי לשבת וללמוד, אפילו שקשה, אז מחר אני עוד פעם בעל חוב ובעל חוב, אז אני לא אספיק את שום דבר. גם עכשיו, שקשה, שלא הולך, שלא מתאים, צריך ללמוד את התורה הקדושה. תגיד, יש פה ספר טעם הדקרה של הרב? אין פה. חבל, כן. מה בית מדרש שם יש? מתאים שיש שם? של הסולים? לא יהיה. יש בספר טעם הדקרה שלו בפרשת פנחס, שמה הוא מביא, שמה הרב מביא שמה, כמה כוח ההשפעה של התלמיד החכם שהוא מוקף תורה על כל הסביבה שלו. תראו שם פרשת פנחס הוא מדבר על זה. איך שאדם שלומד תורה ומתקדש, שהתורה מקדשת אותו, הוא שומר ומגן וצינה על כל הנמצאים סביבו. לא בכדי הגמרא אומרת שאדם יכול לקחת דירה, הגמרא אומרת ידור ליד רבו. בברכות דף ח'. הגמרא אומרת בתענית דף כ', כל זמן שהיה החכם באותו דירה, לא נפל הכותל. למה? כוח של התורה. במקום שיש כוח התורה, אין נפצים, אין כלום. היה מלחמת המפרץ. אמרה אשתו, אמרת, לא יהיה בבני ברק. הנה, נפל פצץ. אמר לו, זה לא בבני ברק. שמעת את זה, זה היה קרוב לבני ברק, זה לא בבני ברק. איזה אחריות, איזה אחריות יש. אבל מאיפה הוא שאב את כל זה? זה התורה.
אז הוא אומר, ומה שאמרו בגמרא עשה שיחת חולין עובר בלה ובעשה. איפה זה כתוב? ביום היוטט. פירש רש"י, דהיינו שחוק וקלות ראש. אתם יודעים, המון מדרשים, פעם לא היה כל מיני מחשבים, כל מיני דברים. גם היום לא תמיד המחשבים יש לנו את הכל, יודעים להגיד את הכל. הוא היה המחשב של הדור. כל שאלה שרצו לדעת, איפה זה כתוב, מה כתוב, הוא היה עולה ישר. אם זה בגמרא פלונית, או ברש"י במקום פלוני. אני גם שאלתי אותו הרבה שאלות. יש לי חבר, שאל אותו פעם, הרב, איפה מובא ברש"י כך וכך? אמר לו, זה בלועזה רש"י, זה במקום כזה וכזה. את לועזה רש"י הוא גם ידע. לועזה רש"י, כלומר, רש"י מביא הרבה פעמים כל מיני מילים בגרמנית, לפעמים בצרפתית ולפעמים ביידיש. גם את זה הוא ידע. אז עכשיו, צרפתית, מה לא ולצרפתית? אז שאלו אותו, הרב, מה לך ולצרפתית? אמר, זה כתוב ברש"י, הייתי חייב ללמוד את זה. אם הייתי חייב ללמוד, הייתי חייב להבין וגם לזכור. אתה יודע איזה... היום, תראה, יש ברוך השם, יש גאונים צעירים גם. והרב עובדיה סיפר לי, אדם מבוגר בגיל 80 ו... תמיד חכם. הוא אומר לי שהוא שמע מהרב עובדיה לפני יותר מ-50 שנה. שבדור הבא יהיו תלמידי חכמים צעירים יותר מתלמידי חכמים של הדור ההוא. ככה אמר הרב עובדיה, אז. אני מדבר על ידיעת התורה, אני לא מדבר עכשיו על קדושת התורה, ויש עוד הרבה, התורה זה אין סוף. אבל לדעת את התורה, זה לא מה שהיום מתפעלים רק מבן אדם. גם אני אומר מקורות, גם אני ברוך השם לומד, משתדל ללמוד. אבל לעומת מה שיש לדעת בתורה, אני אומר לך, אני עדיין לא יודע כלום. לעומת העומק שיש בתורה, והמדרשים שיש בכל התורה כולה. אתה יודע מה זה מדרש הגדול? אתה יודע מה זה לעבור על כל מדרש הגדול, לדעת את כל מדרש הגדול? תזכור עכשיו את כל... זה לא רק ללמוד, לזכור את הכל. ירושלמי, גם אני למדתי ירושלמי, אני זוכר, אתה חושב? עלי אחד אני לא זוכר. אני לא מחד את זה, תגיד עכשיו תחשוב, הטענה, ולכן אתה אומר את זה. לא, אני מחד ברצינות. אתה יודע מה זה לזכור את כל הבבלי? לזכור את כל הירושלמי, תדייק טוב במה שאני אומר. לזכור את כל התלמוד בבלי, לזכור את כל התלמוד הירושלמי. אתה יודע כמה השקעה צריך? קודם נטו, כמה שעות של לימוד תורה אדם צריך ללמוד? כמה שעות? כמה לא לאכול? איך אומר הראשית חוכמה בהקדמה, רבי אליהו דמידש אומר בהקדמה לספר שלו? הוא אומר שהוא מתנצל שאשתו הייתה מביאה לו את השתייה, נכינה לו, הוא אומר, אבל הוא מרוב שהיה שקוע בלימוד התורה, הקוסטי לא נהיה פושר, נהיה קרח, כפו, אז היא נכינה לו קוסטי חדש. אבל גם בזה הוא כבר רוחם, אז הוא אומר, אז עוד מעט כבר שזה יהיה בא, ואז בסוף הוא לומד, הוא אומר, הרבה כוסות תה, והרבה כוסות קפה, והרבה כוסות חלב נשארו ככה, כי אמת שהם לא הופכים. למה? כי הוא היה דבוק בתורה. רגע, מה, אדם שדבוק בתורה לא צריך לאכול ולשתות? כי התורה היא האוכל האמיתי. מספיק לו לאכול מעט, והוא מתחזק. מספיק לו לשתות מעט, והוא מתברך. צדיקים, צדיק אוכל לסור ענפשו. צדיק אוכל מעט, ואז הוא מתברך. למה? תדעו לכם שאדם שלומד את התורה משקרה באגרות חזון איש, התחזק המון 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 בחשקת התורה. הרבה מאוד. החזון איש כותב איך שהרגשת הלב שלו הרגישה, איך שאדם ניגש ללמוד תורה שעה ראשונה. יש פה איגרות חזון איש? איפה? אחרי זה, מה אדם מרגיש בשעה השנייה? מה אדם מרגיש בשעה השלישית? מה אדם מרגיש בשעה הרביעית? היום? למדת שעה, שעתיים, כבר אתה מרגיש גירודים. או בגב, או לא יודע איפה. אתה קם, מכין לך כוס נס. אחרי זה אתה מרגיש פתאום עייפות בעיניים. אתה עושה ככה, אתה אומר, רגע, אולי אני לא יודע מה קרה היום. כאילו לא ישן בלילה, ישן 8 שעות בלילה. לא יודע, פתאום הוא מרגיש עייפות, טוב, הוא קם, הולך שוטף את הפנים. הבת של הרב אלישיב סיפרה, רבנית אוירבך סיפרה, היא הייתה בת, ממש בת בית של הרב אלישיב וגם ביתו האמיתית. אמרה שכשהרב אלישיב היה קם בבוקר, לא משנה מתי הוא היה יושן, הוא היה צריך לקום ב-2:30 בלילה. היא אומרת, ואני רואה את אבא בבוקר, קור של ירושלים,
לא מזגנים, לא תנורים. היא רואה את אבא שלה עומד ליד המים, פותח את זה על המים הקפואים, על הברז, שוטף את הפנים. טוב, כמה זמן אדם שוטף את הפנים? הגמרא אומרת שזה בריא מאוד. אבא שמואל, טיפה צונן שחרית, חמין ערבית, זה מאוד מועיל לאדם. בבוקר זה טוב מאוד לשטוף במים קרים. בלילה זה טוב לשטוף במים חמים. ככה הגמרא אומרת. אז הוא בבוקר עומד לשטוף 5 דקות במים. אמר לו, אבא, למה 5 דקות אתה שוטף? הוא אומר, כי אני מרגיש קורא עייפות. בקושי שהספקתי לישון. אז אני מוכרח לבוא ולשטוף את הפנים שלי כל כך הרבה במים קרים, עד שאני ארגיש שעבד לי השנה, ואז אני אקום ללמוד תורה בחשק. וכזה היה הרב חיים, כזה היה הרב, שמסר את נפשו. אגב, אומרים שבשנים האחרונות הוא היה ישן בלילה רק שעה וקצת. ביום היה ישן עוד מעט, משקלים קצת, לא יותר מ3 שעות ביחד הכל השינה שלו. תראה מה זה. מה, הגוף שלו יותר חזק משלנו? מה, הוא היה מתאמן? היה לו שרירים יותר חזקים? אולי הוא אכל דברים יותר בריאים? מה היה לו יותר מאיתנו? היה לו כוח רצון, כוח רצון בלתי נתפס לאהבת התורה. כי כשאדם עולה למעלה לשמיים, אומר המדרש, תראו במשנה ברורה בחלק ב', הוא מביא את זה בביאור הלכה, שהמדרש כותב במדרש משלי, גם זה אדם צריכים ללמוד. מתי אדם ילמד מדרש משלי, מדרש שוחר טוב, תהילים, מדרש שמואל רבתי, כל זה מדרשים. אדם יעלה לשמיים, ישאלו אותו, מה אתה למדת, לא למדת, כמה למדת? אז זה אדם צריך לדעת. אני כבר בא ללמוד תורה, אדם ילמד תורה במסירות נפש, אדם ילמד תורה בתעני דיבור, אדם ייקח את הטלפון שלו וישים אותו בארון, וישם בארון במצרים. אדם חושב שהוא ראש הממשלה, ראש הממשלה, הוא נשיא המדינה, הוא צריך שיהיה לו, לא יודע מה, הוא האיש, הוא עובד בהייטק, לא יודע במה הוא עובד, יש לו, לא יודע מה, בטח, הוא צריכים אותו, הוא איש חשוב, הוא כל מה צריך לראות, רגע, מי יתקשר, מי לא יתקשר. מתי כבר אנחנו ניצא מהקטנות המוחין הזאת של הטלפון? אני לא מדבר על טלפון בבית הכנסת, על טלפון בתוך שיעור תורה שמצלצל, אני לא מדבר על הדברים האלה בכלל. מתי באמת אדם ירגיש שהוא עומד לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בשעת התפילה שלו ומתרפק כלפי השם יתברך? יש לנו מתמיד כמוהו? תראו מה כותב פה הביאור הלכה. הוא מביא את המדרש, הנה, אפתח לכם. אומר הרב, והיית במדרש משלי פרשה יוד, אמר בישמעאל, בוראה כמה קשה יום הדין שעתיד הקדוש ברוך הוא לדון את כל העולם. בא מי שיש בידו מקרא ואין בידו משנה, הקדוש ברוך הוא הופך את פנה ממנו מצרי גיהנום, מתגברים בו. אם אדם למד רק מקרא, תורה, נביאים וכתובים, יודע בעל פה, חידון התנך, הכל יודע, אבל הוא לא למד משניות, תראה מה קורה לו. הם נוטלים אותו ומשליחים אותו לגיהנם. בא מי שיש בידו 2 סדרים או 3, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בני, כל ההלכות למה לא שנית אותם? בא מי שיש בידו הלכות, אומר לו, בני, תורת כהנים למה לא שנית? בא מי שיש בידו תורת כהנים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בני, 5 חומשי תורה למה לא שנית? שיש בהם קריאת תפילין ומזוזה. בא מי שיש בידו 5 חומשי תורה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, למה לא למדת אגדה? בא מי שיש בידו אגדה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בני, תלמוד למה לא למדת? והאיש, עד פה, אומר הביאור הלכה, והאיש אשר אינו מזרז את עצמו לקבוע לו עיתים לתורה בכל יום, בוודאי יישאר ריקה מכל, חס ושלום, ומה יעמל ליום הדין? והחכם עיניו בראשו. זה הביאור הלכה נמצא בסימן קוף נון ה. זה שואלים כל בן אדם. נו, אז רב חיים ישאלו אותו, הוא יודע לענות להם, נכון? הוא יודע לענות על ראשון, ראשון ועל אחרון אחרון. הוא למד, הוא השקיע, אז הוא יודע מה לענות, אבל מי שלא למד מה יעמל. אז הוא אומר, אז מה זה נקרא ביטול תורה? שחוק וקלות ראש. ואמרו בשם החזוני שגדר דברים בטלים, שאם מדבר 10 דקות כבר צריך להיות אכפת לו. אומר, אם אדם כבר מדבר 10 דקות עם בן אדם, כבר שירגיש מה יהיה איתי. זה הוא כותב בערך ביטול תורה. כמה להתחזק שלא לבטל מהתורה. ובערך תורה הוא מדבר על זה שהאדם לא יתייאש מהתורה. אדם אומר, שמע, יש כל כך הרבה תורה ללמוד. אין לי סיכוי, אין לי סיכוי, מתי אני אלמד את כל זה?
אומר הרב, בערך תורה יש בחורים שחושבים שהתורה תלך להם קל, וכשרואים שלא הולך קל, חושבים שהם מסוגלים ללמוד. חלס, די, קשה, איך אפשר? צריך דיוומות. הגיגה, למדתי. מעט קטן, בסדר. טענית, עוד יותר טוב. מלא סיפורים. מגילה, וואה, מתוק מדבש. מגיע מסכת יבמות? ומה אתה רוצה? הזוהר הקדוש אומר פרשת כי תצא. מה? זה מסכת עני נקרא. עירובין, אני לא מסוגל. יבמות, אני לא מסוגל. מה אתה רוצה? הולך לחלום. ומתייאשים. אומר הרב, בסופם שמפסיקים ללמוד. מפסיקים ללמוד. וזה טעות גדולה שהתורה אי אפשר שתלך קל, כמו שכתוב במגילה דף עמוד ב', אם יאמר לך אדם, לא יגעתי ומצאתי אל תאמן, כי אין התורה נקנית אלא בעמל והגיעה. ואז הוא מביא את הרמב״ם בפרק ג' מלכות תלמוד תורה לחבר, שהתורה לא מתקיימת במי שמרפוא עצמו עליה. והרוצה להיות תלמיד חכם אמיתי, צריך לשקוד הרבה על התורה, וללמוד בהתמדה. והדבר ידוע בישיבות. שלא בעלי כישרון הצליחו בדרך כלל, אלא מתמידים. מישהו מתמיד, הוא זה שמצליח. כמו שאומר רבי אהרון עזריאל בצוואה שלו. הוא אומר לו, בני, דע לך. הקדוש ברוך הוא לא סופר כמה דפים למדת, הקדוש ברוך הוא סופר כמה שעות למדת. כמה שעות של תורה שאדם השקיע בפועל ללמוד תורה. אספר לכם סיפור, בן אדם שאני מכיר אותו אישית. בן משפחה קרוב. מאוד קרוב. היה לו בניין. בניין. יום אחד אמרתי לו, תשמע, ברוך השם, בניין יש לך. מה נשאר לך עכשיו? לשבת ללמוד תורה. בוא תלמד. אמר לי, תראה, כשאני אבנה פה את הבניין, והכל יהיה על מתכונו, ואני יהיה לי דירה, והכל יהיה בסדר, ואני הכל יהיה בהצלחה, תאמין, אני אשב ללמד, אני אקח עבור אותה. כל מה שעשה אני אעבור איתו, בבלי, ירושלמי, אני מחכה ליום הזה. רבותי, יום אחד באו אליו, פלוני אלמוני, שמה אלמוני, הסתבך, מה הסתבך, היה צריך למכור את כל הבניין. מכר את כל הבניין, פחות מהמחירון שלו אפילו. היה מוכח כסף, היה לו חובות, שילם את הכל, נשאר לו בערך איזה 3 מיליון. מ-10 מיליון, נשאר לו עכשיו 3 מיליון. אני אומר לכם, פחות או יותר מספרים מדויקים. נשאר לו 3 מיליון, עכשיו מה יש לו? 3 מיליון, לך תקנה דירה, תקנה קוטג'. אתה רוצה בירושלים? תקנה 100 מטר. 3 מיליון, יהיה לך. טוב. אומר, אני אקנה בניין, אני אקנה כל זה, עד שהוא הולך פה, שם, תוך כמה ימים הפסיד למעלה מ-2 מיליון. למה? יצר הרע ישב עליו, הלך ששם את זה באימורים, הפסיד 2 מיליון בין לילה. עכשיו, את המיליון שקל הנותרים, הוא בכלל חייב אותם למישהו, קיצור סיפור שלם עכשיו מה מתעסק עם המיליון שקל האלה שגם הם לא שלו. בקיצור, הבן אדם פשט את העור שלו, לא את הרגל, את העור, נפשט כל העור שלו. הוא חי בסחירות, דירה אין לו, לא בירושלים ולא מחוץ לירושלים. הוא כל הזמן אמר שהוא רוצה לשמור את הכסף, שיהיה לו מלא כסף ששוכל לחתן את הילדים שלו בכבוד. והיום לעצמו אין לו יישוב הדעת. למה? חשבת שתרדוף אחרי הכסף יהיה לך? חביבי, קדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה דבקים בתוך התורה הקדושה. איך אומר החזון איש? אומר החזון איש, התענוג האמיתי של האדם בעולם הזה זה התענוג של לימוד התורה, אין יותר מזה. ומי שלומד תורה ולא מרגיש, או כי הוא לומד תורה לא לשם שמיים, לומד תורה שלא בקדושה, הוא לא בוחר לקדוש ברוך הוא לזכות לטעמה של תורה, או יש לו מפריעים מהעבר, ולא חסך סיבות, או כי הוא לא לומד תורה מספיק. עם האוכל והטעם, תאמור הוא כי טוב השם. ישנו זוג, שלחתי להם לפני כחודש. באחד היישובים, ידעתי שיש לי כוח להשפיע עליהם, טרחתי, ממש טרחתי, הייתי עם כאבי ראש, טרחתי להשפיע עליהם לשמור שבת. יום חול, התחלתי לשיר להם שלום עליכם. התחלתי לשיר להם שירי שבת וקבלת שבת. אמצע השבוע. ברוך השם, עכשיו כבר 3 שבועות הם שומרים שבת. הם התקשרו לי, השם יעזור, התקשרו להגיד לי במוצאי שבת, אמרו לי, לא ידענו שיש לנו כזה מתנה ליד השולחן ולא ידענו איך להשתמש איתה. יש לנו דבר שנקרא שבת. אז למה לא עשיתם? לא הכרתם.
לא טעמו, לא הכירו. טעמו בו כי טוב השם. תטען את התורה, תראה כמה התורה היא טעימה, תלמד מה זה לקרוא לסיים מסכת ברכות, תרצה לסיים מסכת שבת. תסיים מסכת שבת, תרצה לסיים מסכת ערבית. אם האוכל יבוא התאבון, אדם ילמד וילמד, החזון איש העיד על עצמו, שמגיל בר מצווה ועכשיו למד 5 שנים, ולמד בלי חשק. אז כבוד הרב, איך למדת? למד הגיע השם ציבה. אומר, אבל אחר כך, החשק הגיע לי בלי הפסקה. אין כזה דבר. יש לי חשק, אין לי חשק, בא לי, לא בא לי, עצבנו אותי, לא עצבנו אותי. הלך לי, לא הלך לי, אשתי אמרה לי, אח שלי אמר לי, דוד שלי אמר לי, אבא שלי אמר לי. תורה זה הנשמה שלנו. איך אומר הרב נחום פרצוביץ' כותב? אומר הרב נחום פרצוביץ', ראש ישיבת מיר, עליו השלום. אומר, חתן בא אליו, אומר לו, כבוד הרב, ברוך השם, אני עוד מעט הולך להקים בית. אמר לו, נו, אז אתה צריך את לפגישות, ואתה צריך את לקניות, אתה צריך את להביא רעיתים, ללכת להביא נדוניה. נו, וכמה ישר לך זמן ללמוד? אז מה אתה חושב? שכל הזמן אתה צריך להשקיע בשביל כל הדברים. ומי נשאר זמן, אתה תשב תלמד תורה. אמר לו, אותה לך ההפך הוא הנכון. כל הזמן, רק צריך ללמוד תורה. אלא מה, אם צריך לעשות דברים, אז תגנוב לך זמן בשביל זה ובשביל זה ובשביל זה. אומר, למה? כי אם לא כך, זה אחר התולה תגיד, מה אני צריך לעשות? צריך לשבת עם האישה. אמר לו, אז פעם בשבוע לצאת איתה כאן. אחר כך פעם בחודש גם לעשות סיבובים, ואחר כך וכו' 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 וכו'. אחר כך יש ילדים. מה, לא תשקיע, לא צריך מה. בטח צריך להשקיע. והכל נכון. אבל אמר החכם, תהיה חכם ואל תהיה צודק. אומר רב חיים קניבסקי פה ברוחות יושר, תראו, הנה עכשיו ספטותיו דולבות. איי, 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 חבל על דאבדין ולא משתכחין, חבל על דאבדין ולא משתכחין. אומר הרב, אומר, כתוב, הוא מוסיף עוד ועוד ועוד, ואז הוא אומר, וכמו שאמרו רזל, נמשלה התורה וזכות, הנה, אומר, וזכות התורה שלמד בצער, יפעול בו להחליף טבעו ולמד שקידתו יום יום. אומר, אדם יש לו יצר הרע, צריך לרקוף את היצר שלו. כמו שאמרו רבותינו במדרש, נמשלה התורה בשמן, דכתיב שמן תורה כשמך, מה שמן זה תחילתו מר וסופו מתוק? כך הם דברי תורה, אדם מצטער בהם בתחילה, ועושה בהם אחרי טובה. ולפום צער האגרה. וכמה שיקשה לו בתחילה כנגד זה יצליח בסופו, רק שיתחזק בתורה בכל כוחו, והעקשן יצליח. מי שיתעקש, יתעקש, הוא יצליח. היה לנו בחור בישיבה כשהייתי בן 14, קראו לו יוסי, לא יודע מה איתו היום. אבל אז הוא הגיע לישיבה, אני זוכר, הראש שלו היה, הוא הגיע במושבים. הראש שלו היה כמו בוק, כמו אבן, כלום לא מבין. מן השמיים גלגלו שאני החברותה שלו. סידרו לי אותו חברותה. מסביר לו עוד הפעם, כמו רבי פרדה, הוא לא מבין. עוד הפעם, לא מבין. פתאום אני רואה אותו מוציא, מוריד את הראש, מתחת לסטנדר אחרי איזה 8-10 פעמים שהסברתי לו, בוכה. אמרתי לו, יוסי, למה אתה בוכה? מה יש? לא, מה אני אעשה? הרב הסביר בשיעור, לא הבנתי. אתה מסביר לי 8-10 פעמים, לא הבנתי. מה נשאר לי לעשות? אני זוכר עד היום. אמרתי לו, אתה תראה שאתה תשיג עוד ותבין יותר טוב מכולם. באמת מה אני איתו היום אני לא יודע. אבל אז אני זוכר עוד ששמעתי שהוא היה יושב ומשוקד על התורה ונפתח לו כל מעט החוכמה. אדם שהוא בוכה, בוכה לקדוש ברוך הוא, אמר רבנו ארי, כשבא אליו המערכו, אמר לו, מה איך רבנו זכה? אמר לו, בכיתי להשם. אמר לו, תגיד, והרב משה קורדיברו, ואני לא טרחתי על התורה. אבל כן, טרחתם על התורה. אבל לא בכיתם כמו שאני. אתם רואים את השערות של הראש שלי? ככה אני בכיתי לקדוש ברוך הוא. וזה כבר צריך ללמוד פעם אחרת. זה בערך תפילה, אני חושב שזה הערך אולי הכי גדול שהוא העריך בו. ערך תפילה. על הכוח של התפילה, על תפילה בציבור, שאדם לא יחפש לו כל מיני דברים. אני ממהר לעבודה. אני ממהר לפה, יסמוך על כל מיני, סמוך על סמוך. חפש לו כל מיני היתרים וכל מיני דברים. ויש הכל מעוגן בהלכה, גם על דילוגים בתפילה, גם יש סעיף בשולחן ערוך. על דילוגים בתפילה יש סעיף בשולחן ערוך, ועל אומנים בראש האילן ובראש הנדבך יש לנו משניות מפורשות. מי שרוצה לסמוך על כולות ועל היתרים יש. אבל אנחנו לא מחפשים את זה, אנחנו רוצים להיות עבדי השם. לראות מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו.
הוא מדבר על עניין של תפילת ותיקין, כמה חשוב להתפלל בבית הכנסת, כמה חשוב להתפלל בקול רם, כמה חשוב להתפלל מוקדם, כמה חשוב להתגבר כארי, ועוד כל מיני דברים ששייכים ענייני תפילה. כללו של דבר, הוא אומר, חיוב גמור להיות בקיא בשולחן ערוך הלכות תפילה, כי הבא לשמש את המלך ואין יודע איך יתנהג. בוודאי קרשנו המלך. אז הוא כותב גם שאדם צריך להיות בענייני תפילה, ואז הוא כותב על כל מיני דינים שאנשים לא שמים לב. בענייני תפילה גם זה צריך לשים לב. כל מה שהוא כותב, הוא כותב בו 46 סעיפים מאוד מאוד שיש מה להתעורר בזה. אז זה למדנו היום מתורתו של הרב עליו השלום, שמסר את כל כולו לכוח התורה. עוד הרבה ניסים, עוד הרבה מופתים, עוד הרבה דברים יספרו לכם. והכל נכון, והכל נפלא, אבל הוא זכה לחטוף את עצמו. חטוף ויכול חטוף אשתה. והוא עצמו היה קורא לעצמו יש ימים שהוא קורא לזה יום החטיפה. מה זה יום החטיפה אצל הרב קניבסקי, אתם יודעים? יום החטיפה זה אומר, הוא קיבל על עצמו ללמוד כל יום 8 דף גמרא. עכשיו, אם נגיד, הגיע עכשיו למסכת, שנשאר שמה היום 15 דף. אז היום הוא ילמד 8, מחר לסיום מסכת, יש לו פחות מ8 דפים. אז הוא לא אומר, אני היום ילמד רק 8, ואז את שאר הדפים אני אגמור את זה מחר, ואני אשלים עוד 2 דפים. לא, יום החטיפה, היום אני ילמד 15. מחר כמו זה מסכת הבאה, זה 8 דפים חדשים. הוא ככה, יום החטיפה. תבין, הוא ידע, אנחנו אוכלים חטיפים, אה? הוא חטף באמת, הוא חטף את הזמן, הוא חטף את החיים, הוא ניצל אותם. הוא ניצל אותם, והכל בשתוקקות ובשמחה וברוגע. הכל בא לו ברוגע, הכל בא לו מאהבת התורה, מאהבת השם שכוננה בו. כי מה יש לנו, אתה כותב הנפש החיים, שכמה שהאדם, כמה שהאדם הוא יותר שלם בתורה, כך הוא יותר בכל. נסיים בחידוש תורה שהוא היה רגיל לומר, שיש בו הרבה מן החיזוק. הוא היה אומר, הגמרא אומרת במסכת שבת, בדף קוף למד ג' עמוד ב', אנחנו רואים כל יום באז ישיר, נכון? זה אלי, אה? אלוהי אבי, לרוב אלוהו. אז הגמרא אומרת, במסכת שבת, דף קוף למד ג', דומה לזה בסוכה י' א', וברש פרק כמה דנזיר בבבלי. מה זה אלי ואלוהו? התנאה לפניו במצוות, נכון? רשי גם אבי בבבא קמא בדף ט' עמוד ב'. מה זה התנאה לפניו במצוות? אז הגמרא אומרת, שאתה עושה סוכה, אתה עושה סוכה יפה. סוכה נאה. אתה עושה לולב, תעשה לולב נאה. אל תיקח איזה לולב מצ'וקמק. ספר תורה, ספר תורה נאה. שהדיו יהיה טוב, שהקולמוס יהיה טוב, שהסופר יהיה טוב. לכן, מזוזה נאה, ספר תורה. כל דבר שאתה עושה, תעשה משהו נאה. לא הבית שלו נראה כמו ארמון, והמזוזה שלו אומר לך, תגיד, כמה זה? תעשה מחיר, לקחתי לך 7 מזוזות, מה? תעשה מחיר. ויש אחד, הבית שלו לא משהו, אבל כל מזוזה. הביא לך ב-400 שקל קנה מזוזה מותרת, עם כוונות, עם תפילה לפני כל שם הוויה. זה ירא שמיים. אז שאל רב חיים קניאבסקי, שאלה עצומה. הגמרא אומרת, התנאה לפניו במצוות. נו, אחד מהתרי"ג מצוות מה זה? המצווה הגדולה מיותר, מה למדנו? תלמוד תורה כנגד כולם. שאל רב חיים אמר, איזה נוי מצווה יש במצוות תלמוד תורה? אתה יודע, המצה, תעשה אותה עגולה, דקה, עבה, כל אחד לפי איך שואל, לפי הנוי שלו, אבל שתהיה עגולה יפה ומסודרת, הסוכה תהיה מקושטת, כל מצווה יש לה נוי. תגיד, במצוות לימוד תורה, איזה נוי מצווה יש? אם תשאל אותי, אני הייתי אומר, בשמחת התורה. הוא בא כולו אור באש, הוא לומד בשמחה. תשמעו מה הוא ענה. ענה רב חיים ואמר, נוי מצווה בלימוד כל התורה כולה. זה נקרא נוי מצווה. וזה תוספת המפורשת במסכת סנהדרין פרק 7. נוי מצווה זה בלימוד כל התורה כולה.
כי אם הוא ילמד את כל התורה כולה, אז ממילא כל תורה שהוא ילמד עכשיו, כל מקום, אחרי שהוא ילמד את כל התורה כולה והוא יקיף אותה, אז כל הלכה תהיה לו מחוברת, ולא תהיה לו למחצה לשליש ולרביה. ואני חושב שזה גם מובן, דומה לזה יש בירושלמי, בראש השנה, שתוסות הביאו בקריטות, בדף י' עמוד א' למטה, על הפסוק, הייתה כאוניות, סוחר במרחק תביא לחמה, מה דורשים, מה דורש את הירושלמי? בראש השנה, ביבו את זה תוספות בקריטות שמה, דברי תורה עניים במקום אחד, ועשירים במקום אחר. יש לך מאמר, משנכנס אדר מרבים בשמחה, זה לא כתוב במסכת מגילה, זה כתוב במסכת תענית. יש הלכות, בלכות שבת, שכתובות בכתובות בדף וב. אתה צריך ללמוד את כתובות בשביל לדעת. יש לך סוגיות בלכות במסכת צבחים, ששייכים להלכות, להלכות הערבות. וכן על זה, כל התורה כולה זה גוש אחד. דברי תורה עניים במקום אחד ועשירים במקום. פעם אחרת הסברנו למה דווקא, למה דברי תורה בכלל, דברי תורה עניים, למה, מה שייך מושג בכלל דברי תורה שהם עניים. ולמה דברי, למה תורה, למה מעיקר החזל עשו ככה? למה הם עשו את הבללו, בבלי, בללו את התורה בצורה כזו? היו אומרים לנו את הכל, כמו שולחן ערוך עושים לנו את הכל. לא כתוב ככה, אלה משפטים אשר תשים לפניהם כשולחן ערוך, כמו שכתוב בגיטין פחת, שים לנו את הכל כשולחן ערוך. למה חזל, התנאים, האמוראים שסידרו לנו את המשניות ואת התלמוד, למה הם עשו את זה במקום? למה מקום אחד? עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר. פעם פלפלנו מזה, עם הירושלמים בסנהדרין, ועוד נדבר על זה ועוד שם פעם אחרת, אבל מה שיצא לנו פה, שזה אלי והנווהו בתורה, זה מי שלומד את כל התורה כולה. אז נרים את העיניים לקדוש ברוך הוא, שזכותו של הרב יעמוד לנו ללכת בדרך שלו. שאלו אותו, כבוד הרב, אתה סנדק, כל כך הרבה סנדק, הולך ממקום למקום, אני הייתי אצלו בבריתות, 6 בריתות ביום, 7 בריתות ביום, הוא היה סנדק, אחד אחרי השני, משהו, כל ברית 5 דקות, 6 דקות, הופ. מה זה שהוא היה? אז שאלו את הרב, את הרב חיים, אמרו לו, כבוד הרב, הסנדק מסוגל לעשירות. וזה היה בשנים שעדיין לא היה לו אנשים שתמכו בו וזה. איך אתה, איפה העשירות? אז הוא אמר להם, קודם כל אני אגיד לכם, הספרים שאני זוכה לחבר, מה זה? זה לא העשירות? מה זה העשירות הכי גדולה? יש לך עשירות יותר גדולה מזו שאדם זוכה לכתוב ספרים ולחדש בתורה? יש לך עשירות יותר גדולה מזה שאדם יכול להשיב בכל מקום בתורה? הגמרא אומרת בנדרים אימה לפן עניין לבדעת, אז הוא יכול להשיב בכל התורה כולה. ואז הוא אמר להם עוד דבר, לסבר להם את האוזן, וכל הנכדים והצאצאים שנולדים לי כל שנה, זה לא עשירות? איזה עשירות זאת? איזה עשירות שאדם זוכה שיש לו למעלה מ-1,000 צאצאים הולכים בדרך השם, בדרך התורה והמצוות, אתה יודע מה הפירוש? זה ליבן והוא. מי שמתנאה לפני השם יתברך בלימוד התורה, פה העולם עושה אותו הדור לפני קונו. לא סתם הוא נלקח דווקא ביום של מתן תורה, כמו שאמרנו. והשבת שיצאו מהשבעה, הרי זה 7 ימים. יום קבורה, יום ראשון. אז שבת יצאו מהשבעה, זה ביום שבת. בשבת נקרא פרשת פרה אדומה. שבת פרשת פרה זה פרה מתארת. אבל היא מתארת, אבל אנחנו צריכים גם לעשות תשובה, כמו שאומר רבי יוסף חיים, באדרת אליהו שם, פרשת חוקה, צריך לעשות תשובה. מיתת צדיקים מחפרת. אבל שהמועד קטן קפת, אנחנו צריכים לעשות תשובה. תשובה, איך אנחנו הולכים בדרך שלו. בכל אחד לפי הכוחות שלו, לפי היכולת שלו, מעט יותר מהיכולת שלו, ואנחנו יכולים. ואנחנו כן יכולים. בעולם נותן לנו חוכמה, כמו שכתוב בתנת וליהו, לאותו אדם, אותו דייג. הוא יודע לפרוס רשתות, הוא יודע לעשות הכל. רק ללמוד תורה אין לו שכל. אני לא יכול, קשה לי, שמה קשה לי. אין קשה לי. יש, מתפלל ומקבל, כמו שכתוב בגמרא בנידה בדף עין עמוד ב', בלא הלסגיה. צריך ללמוד תורה ולהתפלל על התורה. אז היא רצון שנזכה לבאר עינינו בתורתך ולגאולה שלמה ומליץ יושר בעדינו בעד כל ישראל אחינו. להתחזק ולהיבשע בתשועת עולמים ונכין את עצמנו כראוי לליל הסדר, לקבל את הפמליה ואת השכינה שיורדת לכל הבתים שלנו, כמו שכתוב בזוהר פרשת בו בדף מם. נזכה לגאולה שלמה אמיתית במהרה בימינו, אמן ואמן.